אנחנו היום כבר לא דמוקרטיה, צריך להבין את זה. ישראל איננה דמוקרטיה. מה שעושה פסק הדין בעניין הסבירות, הוא משנה את המשטר בישראל. צריך להבין. אנשים לא מבינים את זה. הוא משנה את המשטר בישראל. אין דוגמה אחת בעולם למצב כזה. שעובר כל כך הרבה כוח ללא הסמכה מהעם, וכשהעם מנסה להחזיר את הכוח, בית משפט לוקח את זה לעצמו. אין ידע בסיסי באחד המשברים החברתיים העמוקים ביותר בתולדות מדינת ישראל. אין. פרופסור משה כהן אליה, שלום רב. שלום רב, דושי. כיף להיות כאן. כן, שמעתי על הפודקאסט שלך הרבה. איזה כיף לשמוע. ואני שמח שיש לי הזדמנות לדבר לא רק אליך, אל כל המאזינים שלך. שמח גם, קיבלתי המון בקשות לארח אותך, ככה שאני באמת שמח שזה יוצא לפועל. אני אשמח להתחיל מציטוט שלך, ולשאול עליו שאלה ברשותך. בכיף. אנחנו לא נמצאים במשבר חוקתי, אנחנו נמצאים במשבר אמון. הציבור איבד את האמון בבתי המשפט, וזה מה שמסוכן לדמוקרטיה. לגמרי. אני אשמח לפרשנותך לציטוט הזה. תראה, אני כותב ספר עם פרופסור עידו פורט, שהוא שותף שלי לכתיבה, רוב התרומה העיקרית היא שלו, אבל אחת התובנות שאנחנו רואים בעולם, זה שבעידן של כיתוב פוליטי, בעידן שהאידיאולוגיה הופכת להיות חלק מהזהות שלנו, יש לחץ להשתלט על מוסדות. ואז מוסדות הופכים להיות מה שנקרא פרטיזנים, כלומר מזוהים עם צד אחד במפה הפוליטית. אתה רואה את זה באקדמיה, בארצות הברית וגם בישראל, שהופך להיות שמאל, רדיקלי, ווקי. אתה רואה את זה בחלק מהמיינסטרים מידיה, אתה רואה את זה במוסדות תרבות כמו הוליווד ודיזני, וזה מייצר בעיה. כי ברגע שצד אחד במפה הפוליטית חושב שהצד השני ישתלט על המוסד, אז אני לא מאמין לאותו מוסד. עכשיו בוא נדבר על מה שקורה בישראל, בעיקר בית המשפט העליון. תראה, בשנות ה-80, רמת האמון בבית המשפט העליון הייתה מאוד קרובה לרמת האמון של הציבור בצבא. כלומר, בסביבות 80% אימון. היום האמון הוא 40%, עדיין זה יותר מאשר מהמוסדות האחרים, אבל מה שמטריד פה במיוחד, זה איך ה-40% האלה מתחלקים. 86% מאנשי השמאל, יש להם אמון בבית משפט עליון, ולפי הנתונים של 2022, רק 26% מהימין. דרך אגב, היום הנתונים הם הרבה יותר גרועים. ראיתי סקר שבליכוד, שזאת מפלגה יותר מתונה בימין, רק 18% מאמינים, ובציונות הדתית, בן גביר כמובן, החרדים, זה סביבות 5%. אתה מבין? כן. איזה אסון זה. עכשיו, צריך להבין שמשפט, זה הבסיס של החברה. בלי כללים ברורים לגבי איך אנחנו נוהגים אחד כלפי השני, מה המעמד של המוסדות, הכל קורס. עכשיו, ברגע שחלקים נכבדים בציבור הישראלי מרגישים שהצד השני, הפוליטי, ישתלט עליהם, אין להם אמון. זה גם הפרקליטות, זה גם בית משפט עליון, זה גם הנחיות לגבי חקירות, כל הפרשיות שאנחנו עוסקים בהן עכשיו, הכל קשור לאותה תופעה, במילה אחת, החוסלים, שרואים את עצמם כיורשים החוקיים של מפה ההיסטורית, כמו שקורא להם מיכה גודמן, מרגישים שהם במצוקה, הם מאבדים שליטה על המדינה, והם נאחזים בכל כוחם, בכל מוסד שיש להם שם כוח, וזה מהות המאבק בישראל, חילופי הגמוניות. אוקיי, אז יש לי פה סבך כזה שאני אשמח לפרום, יש לי מלא דברים להבין. בהחלט. אני מכיר את הדעות שלך בנוגע לעניין הזה, אבל יש פה דברים שמשתלבים אחד בשני. אז דבר ראשון, מי אחראי לאובדן האמון הזה בבתי המשפט? בית המשפט עצמו? האקלים הפוליטי? אוקיי, אז זאת שאלה קלאסית, אוקיי? תראה, כשעלו, היה ברור שיש ירידה מאוד דרמטית באמון בבית המשפט העליון. איך הגיבו במערכת המשפטית, כולל במערכת הבובות שנמצאת באקדמיה, שזה פשוט מחפיר מה שקורה באקדמיה המשפטית, הם להקת מעודדות של המערכת המשפטית. הם באים ואומרים, זה לא שבית המשפט הוא לא בסדר, אלא מי שאשם בירידת האמון הם הפוליטיקאים שתוקפים את בית המשפט. דרך אגב, אנחנו קוראים לזה לגיטימיות סוציולוגית, כלומר, איך בית המשפט is perceived, איך הוא נתפס. כי אפשר לבוא ולומר שבית המשפט עושה את התפקיד שלו, ופשוט הוא נתפס לא נכון. זה עדיין לא אומר שבית המשפט לא מלא את התפקיד שלו. עכשיו, התשובה היא שאם אתה מסתכל על עתירות לבג"ץ בעשורים האחרונים, ושואל את עצמך, כמה עתירות מימין התקבלו?
לעומת כמה עתירות משמאל התקבלו, אתה תגלה שכמעט לא התקבלו עתירות מימין. זה נכון שבתקופת ממשלת רבין, בג"ץ התערב וגם השר פסל את מינוי של דרעי ופנחסי ויצר מגבלות על ממשלת השמאל וכיוצא בזה, אבל בדרך כלל המגבלות הן משמאל למערכת, אוקיי? את זה תסביר לי. עתירות למשל של ארגונים על איחודי משפחות, כל ארגוני הקרן החדשה לישראל, כן, האמת היא שהם לא באמת ארגוני זכויות אדם, הם ארגוני שמאל רדיקלי ששכחו את הרעיון שגם זכויות אדם זה לא דבר שמזוהה עם צד אחד של המפה הפוליטית, גם זה עבר מה שנקרא פרטיזניות. והיום זכויות אדם זה לא זכויות אדם, זה הזכויות של השמאלנים. יש ארגוני זכויות אדם בימין גם, שזה הזכויות של הימנים. יש לנו כלי תקשורת בימין ויש לנו כלי תקשורת של השמאל. הכל מקוטב, והתשובה היא שבית המשפט, ביושר או שלא ביושר, זכה לכך שהציבור בימין לא מאמין לו, כי הוא פועל בצורה שיטתית כנגד האינטרסים של הימין, ואנשים לא מטומטמים, אנשים רואים את זה. ואני חושב שאנחנו ברמה כל כך קיצונית היום, קח את היועצת המשפטית לממשלה, שהיא בעצם זרוע של המערכת המשפטית בתוך האקזקיוטיבה, ומאפשרת למערכת המשפטית לנהל ולשלוט ולגרום לך שכולם יתיישרו לפיה. היועצת המשפטית לממשלה נקראת גייטקיפר, שומר סף. איזה שומר סף היא? היא פשוט נציגת האופוזיציה, בעלת זכות וטו בקואליציה, כל מה שלא נראה לה, היא קוראת לזה מניעה משפטית. אז עם כל הכבוד, היא לא שומר סף. אתה יודע מי שומר הסף האמיתי במדינה? מבקר המדינה. חוק יסוד מבקר המדינה מגדיר את שומר הסף של המדינה, מבקר המדינה. אבל עכשיו יש לך שומר סף שלא אוהבים, כי הוא מונה על ידי נתניהו, ויש לך מישהי שמתחזה להיות שומרת סף, שהיא בכלל, אתה יודע, אין חוק יסוד, אין חוק רגיל שמגדיר את מעמד היועץ, זה בג"ץ המציא את הסמכויות הללו. והיא פועלת כדמות פוליטית לגמרי, כאשר השמאל עושה לה פטישיזציה, ממש. דמות כאילו מיתית. עם כל הכבוד, הגברת הזאת היא לא באמת פועלת כמשפטנית, היא פועלת כפוליטיקאית. האם אתה יכול להסביר בעיניך את עמדת השמאל ללמה הוא בעצם ככה רואה את בג"ץ? כן. באופן, אתה יודע, מה שנקרא אמפתי, כן, לא, אני אסביר. תראה, ב-1977, כשהשמאל הפסיד בבחירות, זה יצר חרדה עמוקה. ובשישי לשישי 1977 התקבלה החלטה, שים לב, מספרה 666, אוקיי? החלטה שבה ממשלת רבין, ממשלת המעבר, כמה ימים לפני העברת השרביט לבגין, החליטה להעצים את הכוח של האוניברסיטאות, של הוועדה לתקצוב של האוניברסיטאות, לתת להם אוטונומיה, כי שם נמצאים אנשי שלומנו. ושנה לאחר מכן, אהרון ברק מתמנה לבית המשפט העליון, עם תפיסה שהכל שפיט, ויש צורך אקוטי בשמאל שמרגיש שהוא לא יכול לנצח כמעט בבחירות. הוא לא מצליח. רוב הפעמים הוא לא מצליח. ומה הוא עושה? הוא מעביר את מוקדי הכוח לבית המשפט, כדי להגן עליו. עכשיו, אני יכול להבין את זה. כן. אני יכול להבין את זה. תשמע, אני ביקרתי אצל חברים, אספר את זה כמה פעמים שגרים בבית יפה בזיכרון יעקב. חברים מאוד טובים שאני מכיר אותם עשרות שנים, משקיף לים, והשאלה הראשונה ששאלה אותי בעלת הבית היא, ייקחו לנו את הבתים. כשאני דיברתי עם אנשים, דיקנים, אנשים בכירים, עם דמעות, מדברים על הקיבוצים שסבתא שלהם הייתה חלוצה בעמק יזרעאל, וגונבים לנו את המדינה. ויש פה את הבבונים, יש פה את המשיחיים, יש פה את החרדים הלא יצרניים, והאנשים האלה הורסים את מה שאבותינו, המפאיניקים, החלוצים של העלייה השנייה, הם באו ובנו את גן עדן הזה, אנחנו אנשי ההייטק תורמים למדינה, הופכים אותה לעשירה, ויש פה חבורה של פשיסטים, הומופובים, סקסיסטים, ימנים קיצוניים, משיחיים, לא יצרניים, לא תורמים למדינה. חבר'ה אלה יהרסו את כל מה שבנינו, ומה יהיה גורלנו. עכשיו, אם זה המיינדסט, וזה המיינדסט, אצל הרבה מאוד אנשים בשמאל. רק סייג אחד, אני לא בטוח שכולם מסתכלים על זה כמשיחיסטים בבונים וזה, אפשר גם בצורה... כן, אני כמובן הקצנתי את זה, ברור, יש פלגים, בדרך כלל אחד אני אדבר על זה, אני חושב שמחנה המרכז שמאל הוא לא הומוגני, ואני חושב שגם אחרי 7 באוקטובר חל שינוי אצל חלק גדול מהאנשים, לגבי הנחות המוצא שלנו ביחס לפלסטינאים, צריך להיות אידיוט כדי לא לעבור שינוי כזה. ויש הרבה מאוד אנשים שיש להם תפיסה דמוקרטית לגיטימית, שחושבים שצריך לתקן את מערכת המשפט, ואנחנו רואים לזה עכשיו ביטוי.
גם במתווה של שר לוין שמבוסס על יזהר שי, שהיה ממפלגת כחול לבן, ודדי שמחי, שהוא ימין מתון. אנחנו רואים גם את הרבעון הרביעי, עכשיו משיק סוג של פתרון, שהוא נראה לי מאוד הגיוני ומאוד סביר ומאוד מאוזן, וכמובן כל הגורמים האלה זוכים למסע של הכפשה, כללות, דלגיטימציה, הם אידיוטים שימושים, לא משנה, החבורה הזאת שאני קורא להם מפלגת אפשל, אנחנו לקחנו את כל הסמכויות מהכנסת, ואנחנו לא הולכים לשחרר מילימטר אחד. זה עיתון הארץ, זה אנשים מגוף שנקרא הפורום המרצים למען הדמוקרטיה, שהוא בעצם היוריסטוקרטיה, אנשים מאוד קיצוניים, אנשים שלא מסוגלים, אין להם גמישות מינימלית להתפשר. אתה יודע, אני רק אספר לך אנקדוטה קטנה. בתחילת הניסיונות שלי לייצר דיאלוג בין השמאל לימין מיד לאחר הבחירות, רציתי לשתף מרצה מאוד בכיר, שאני מאוד מעריך אותו, ואני חייב לו גם הרבה בקריירה המקצועית שלי, בכך שאני מנסה לקדם משא ומתן לפשרות. ואז אני קבעתי איתו שיחת זום, ואני לא אציין שמו, אני מכבד אותו, מעריך אותו, אני לא רוצה לפגוע בו שמית, אוקיי? ואז אמרתי לו, תשמע, אני מנסה לקדם משא ומתן בין פורום קהלת לבין תכלית שעבדו אז עם בני גנץ, כדי להגיע להסכמות. הוא רעד. המילה פשרה גרמה לו לחרדה. יש אנשים שהם לא מסוגלים להתפשר, זה חלק מהבעיה של הווק, שמאמין באידיאלים מוחלטים, האנשים האלה בחיים לא יכולים להתפשר. הם לא יכולים. אז אני אהבתי את איך שאתה הצגת את זה, שבעצם הם מרגישים שהמדינה חומקת להם מבין האצבעות, כי הם מי שאולי מרגיש לפחות שהוא הקים אותה המדינה הזאת. אני אשמח שבשביל שנוכל להתקדם בצורה יותר ברורה עם הדיון, תעשה סדר, איך אתה רואה, מה זה ימין, שמאל, מרכז, לפי הגדרתך? זאת שאלה מאוד טובה. אני חושב שאחת השאלות המרכזיות זה בכלל, איך אתה מגדיר את המפה הפוליטית? תראה, אני אגיד לך איך אני מסתכל על זה אחרת. אני מסתכל על זה ברמה סוציולוגית. אני חושב שהמאבק פה הוא סוציולוגי, והעניין המשפטי, אתה יודע, אני בא עם כל מיני ידע במשפט חוקתי השוואתי, ארכיטקטורה חוקתית, כל הידע שבעולם לא רלוונטי אם לא מבינים מה הבעיות החברתיות. עכשיו, הלכתי להסתכל קצת בסוציולוגיה, כדי להבין מה הם כתבו החבר'ה האלה בחוגים לסוציולוגיה. תשמע, מה שקרה בחוגים לסוציולוגיה, הווק השתלט, זה שמאל רדיקלי, הם מתחילים לחקור רק כל מיני קבוצות פרינג' ולא לטפל בדברים הכי משמעותיים במדינת ישראל. אין אנשים שעשו את זה. חוץ מפרופסור ניסי מזרחי, ויש את ליאון בבר אילן, אתה בקושי תמצא אנשים שנתנו טיפול לבעיה, חוץ מאותו קימרגני שדיבר על החוסנים. עכשיו, תראה, מה זה הימין? זה כיפות סרוגות, מהחרדלים ועד הבנטים, אוקיי. זה חרדים, וזה מזרחים מסורתיים. אוקיי, סליחה. אני עושה את זה נורא broad brush, זה לא מדויק לגמרי, כמובן יש חריגים, אבל זה מחזיר אותי קצת לנאום השבטים של ריבלין. ובשמאל יש את קבוצת החוסלים עם הערבים, אוקיי? עכשיו, קבוצת החוסלים היא כבר לא רוב, זה מה שנקרא רוב מדומה, אתה יודע, כמו הווספים, שאתה חושב על אמריקאי, פרוטסטנטי, לבן, הם מיעוט, אבל בתפיסה שלהם הם רוב. החוסלים הם רוב מדומה. לכן הם מרגישים אדנותיות, אוקיי? אנחנו הרוב, עוד צורח יאיר לפיד, אתם לא הרוב, אתם לא מצליחים. הצורך לצרוח את זה מראה שהם לא מבינים שהם לא הרוב. ופה הבעיה הגדולה, כלומר, יש להם דיסוננס, מצד אחד, מין יאיר גולן כזה, בן אדם שמרגיש שהוא מר העולם, יכול להגיד מה שהוא רוצה, לקרוא לדברים הזויים ומדבר בצורה אלימה, אוקיי? כי זאת המדינה שלו. זה המיינדסט. זה נורא קשה לאנשים האלה להשתחרר. קצת צניעות. יש פה עוד קבוצות, יש פה עוד צרכים, צריך להגיע להם מקשווה, צריך לנסות למצוא פתרונות, וזה אפשרי. אני חושב שכולם מבינים במדינת ישראל שהמצב הכאוטי שאנחנו נמצאים פה הוא רע לכולם. לכולם. כן. ברגע שאנשים, גם בימין, תראה, בימין הייתה הרבה יוהרה לאחר הבחירות. אני לא אהבתי את זה. אני השתתפתי בהפגנות נגד הרפורמה. אני חשבתי שהיא קיצונית מדי. אני באתי מהצד של השמאל במשא ומתן. עם הזמן, הימין נפל לו הסימון, והתחיל להיות קצת יותר צנוע, הוא הבין שהכוח שלו יותר מוגבל ממה שהוא חשב,
ואז העירות עברה לשמאל. זה מטוטלת כזאת, וקיבלת את פסק הדין בעניין הסבירות, שזה הזיה מארץ ההזיות, ואני אומר לך כחוקר במשפט חוקתי השוואתי, פסק דין מביך, שאני אפילו מתבייש לספר בחול, איזה פסיקה בית משפט עליון של המדינה שלנו מוציא. זה ממש מביך. כשאתה מסתכל על זה, אתה אומר, רבותיי, לכולנו יש אינטרס לייצב את המערכות, כל הצדדים הקיצוניים צריכים לקחת קצת כוס מים להירגע, אתם לא שולטים במדינה, יש פה 80% מהציבורים שיכולים להסכים על מתווה כזה או אחר, הרבעון הרביעי, סער לוין, 2/3, יש כל מיני מתווים שהם לא מאוד רחוקים אחד מהשני. אפשר לייצב את המערכת, ולכן לשאלתך, מה זה שמאל וימין? זה סוציולוגי, ויש אידיאולוגיה בסוציולוגיה. זה השאלה הבאה שלי. כן. האם זה דמוגרפי? זה לא רק סוציולוגי. כי תחשוב, אנשים שהם דתיים יותר, או אנשים שהם מסורתיים יותר, נוטים יותר להגדיר את עצמם כיהודים. ואנשים חילוניים נוטים להגדיר את עצמם יותר כישראלים. בעצם זה הפער המרכזי בין היהודים לישראלים, בין יהודה לישראל. והתשובה שלי היא, תראה, ישראל הוא אבא של יהודה. אבל הסבא שלהם, זה היה אברהם אבינו, שהוא אברהם העברי. הוא עבר את הפרת והחידקל והגיע לארץ המובטחת. אתה יודע מה? אם נהיה עבריים, שזה מקשר בין ישראל לבין יהודה, יכול להיות שזה הפתרון. ואני בכלל מאמין בחזרה למקורות, לא במובן הרומנטי או הנוסטלגי או הליטרלי מה שנאמר בתנ"ך, אלא לחזור למושכלות יסוד של היגיון בריא, כי אחת הבעיות שאני רואה בשמאל, במערב, זה אובדן ההיגיון הבריא. וההיגיון הבריא, באנגלית קוראים לזה common sense, common של ההמונים. רווח, ההיגיון הרווח. אני גיליתי שההיגיון של ההמונים הוא היגיון הרבה יותר בריא מאשר ההיגיון של האליטות. כי מה שהווק עשה, ברגע שהם ימצאו את הווק, את האידיאולוגיה הפרוגרסיבית הזאת, שנדבר עליה אולי בהמשך, הם יבטאו את ההיגיון הבריא שלהם. והם מובילים את עצמם למחוזות ההזיה, ורואים לאיזה מחוזות ארצות הברית, המדינות הכחולות הגיע, אנחנו נחשב בשריפה הגדולה בלוס אנג'לס, שבמידה רבה מדיניות הווק הייתה אחראית לכך שלא היה מספיק מים, ומינו שם הכל לפי ה-DEI ופוליטיקת זהויות, ולא לפי כישורים. תשמע, אתה רואה את זה מול העיניים, בסוף זה קורס. גם אני אומר, כל הווק הזה, בסוף קורס מול ההיגיון הבריא. לכן אני מאוד מעריך את ה-common sense של אנשים, ואתה יודע, לפני, בשנות ה-60, בחפירות במצדה, מצאו שם זרע של תמר, מלפני 2000 שנה, ממש תקופת בית שני. ואחרי 20 שנה לקחו את זה וניסו להחיות אותו, והנביטו אותו, ושתלו אותו בעין גדי. ויש לנו עץ תמר. זה מגניב. עברי. אפשר לחזור לבסיס, להיגיון הפשוט, להיגיון הבריא, ודווקא אני כמי שבא מהעולמות האינטלקטואליים, over sophisticated, אני יודע לזהות בולשיט אקדמי, ויש המון, מול תרומה אמיתית, מחשבתית, לקדם את האנושות. יש לנו אינסוף אתגרים מה-AI וכל המאבקים שקורים על שליטה בין האליטות לבין ההמונים בעולם. אוקיי, אז שוב, יש לי הרבה שאלות, אני אנסה אולי להגיד את כולן ונראה איך אתה תתמודד עם זה שזה הרבה. אולי תגיד אחד, או שזה עדיף, לא? כדי שנבין לאן אנחנו הולכים, בדיוק הפוך. לדעתי, בואו ננסה ונראה. אתה נגעת בעניין של, הסברת מה זה בעצם ימין ושמאל בעיניך. אני שמעתי בעיקר הסבר דמוגרפי, קראת לו סוציולוגי, זאת אומרת, שבטיות. ולצד זה גם הוספת שיש עניין אידיאולוגי. כמה זה, לאיזה צד זה יותר במשוואה הזאת? אני חושב שזה יותר סוציולוגי. זה יותר סוציולוגי, וזה מוביל אותי גם לעניין הבא, שזה בעצם אתה נגעת אולי הדיון הכי בוער, שאני מזה אצלי פה בפלטפורמה, אבל גם בהרבה מקומות אחרים, שהמאבק בין
ישראל ליהודה הוא בעצם מאבק בין יהודית לדמוקרטית. כמה אנחנו נמצאים, כמה זה בעצם אותו דיון, אני רואה גם שאתה עושה עם... זה לא בדיוק אותו דיון. זה לא אותו דיון. אני אגיד, כי המילה... אז תנסה להתייחס לשתי השאלות, אם אתה מצליח. תראה, יהודית זה באמת מתקשר או לדת או ללאום, או לשניהם ביחד, וזה באמת יותר לאומי, יותר היותנו עוד חוליה בשרשרת בת על 3,000 שנה, וזה חלק מהסיפור של הציונות, במידה רבה. דמוקרטי, אני חושב שיש לנו פה בלבול מושגי, אוקיי? אני השתתפתי בהפגנות וראיתי ילדים שמחזיקים שלטים, דמוקרטיה, שזה אחד מהמיתוגים הכי מוצלחים של הפגנות שהיו אי פעם בתולדות מדינת ישראל, לדעתי, המחאה נגד הרפורמה. כן. אבל אני גיליתי שאנשים בשמאל, חלקם לפחות, הם לא דמוקרטיים. כאילו מבחינתם דמוקרט... שמעתי אותך שהמחאה בקפלן יש בה היבטים אנטי-דמוקרטיים. בוודאי. כן. קפלן זה לא דמוקרטי. יש הרבה אנשים במחנה המרכז שמאל שהם דמוקרטיים, הם לא מוכנים להפסיד. תראה, בסוף דמוקרטיה זה שלטון העם. דמוסקרטיה. הם לא מוכנים להפסיד אף פעם. כל דבר זה הפרת החוזה החברתי. אי החזרת החטופים, הפרת החוזה החברתי. תיקון עילת הסבירות, הפרת החוזה החברתי. חבר'ה, בפוליטיקה אתה מפסיד, אוקיי? יכול להיות שאני לא אוהב את זה, יכול להיות שאני לא אוהב פטור לגיוס בחורי ישיבות, ויכול להיות שאני לא אוהב כספים ייחודיים, והתנהגות לא ראויה בימין, אני לא אוהב. לא אוהב. אז מה? אז מה? כל עוד זה לא בניגוד לחוק, אז זה מותר. הבעיה היא שהם לקחו את החוק והפכו אותו לכל דבר. כלומר, הם בחרדה והם רוצים לייצר לעצמם זכות וטו על כל החלטה והחלטה. ואם הם לא מקבלים את זה, הם נכנסים לטנטרום, ואנחנו רואים את השגעת הזאת. אז, אוקיי? אז רק להסביר את תשובתך, אתה אומר שעל הסקאלה בין יהודית לדמוקרטית, זה לא הדיון בכלל, כשאתה מדבר על ישראלית כן, אני חושב שהוויכוח הוא בעיקר בשאלה מה מהות הדמוקרטיה. האם הדמוקרטיה היא החלטה על בסיס הרוב, או שדמוקרטיה כוללת עוד אלמנטים, כמו למשל הגנה על זכויות אדם. אבל רק מרכיב אחד הוא שהיהודית לא שולל בעיניך דמוקרטית. ממש לא. לא שככל שנלך יותר ליהודית, נעזוב את הדמוקרטית. תראה, יולי תמיר פעם כתבה ספר על בסיס הדוקטורט שלה, נקרא Liberal Nationalism. כלומר, היא בעצם מחברת בין ליברליות לבין לאומיות. ואני חושב שזה נכון. אני חושב שרוב האזרחים במדינת ישראל הם גם ליברליים, במובן האמיתי של המילה, לא woke, וגם יהודים ציונים בסוג מסוים של הגדרת היהדות. וזה המפתח. כן. עכשיו תראה, הבעיה של אנשים במרכז שמאל, זה שאין להם סיפור גדול, וזה נורא מטריד. תראה, לימין אין בעיה. יש להם את הסיפור היהודי, אותנו שרשרת, אתה יודע, לאומיים יותר דתיים, זה ברור. כן. זה גם יותר מאושרים, אנשים דתיים יותר מאושרים. כי הם מרגישים שחלק ממשמעות, וזה אנשים מחפשים. עכשיו, מה הסיפור הגדול של השמאל? מאז שהשלום מתנפץ לנו, סוציאליזם כבר לא. מה נשאר? גלובליזם אולי. אז זה הבעיה. ברגע שאתה הופך, תראה, אני קצת גלובליסט. אני מלמד ברחבי העולם, מלונדון סקול אוף אקונומיקס ועד אוניברסיטת סינגפור, ובעוד כמה חודשים אני טס להונג קונג ללמד שם. אני ראיתי עולם, לימדתי בהרבה מקומות, הייתי בהרווארד. יש משהו בקבוצה הזאת של הניידים, שגדי טאוב קורא להם, שאתה לוקח את הלפטופ ואתה יכול להיות איפה שאתה רוצה, שזה נותן לך תחושה של, וואו, אני בן אדם של העולם הגדול, ואני קוסמופוליטי, ואנשים שמעניינים אותי. זה לא החבר'ה בדימונה. אני מדבר עם החבר'ה שלי בניו יורק, בבוסטון, בסן פרנסיסקו, בלונדון, הם הרפרנס פוינט שלי. אני חושב שמה שגילינו מאז ה-7 באוקטובר, שלא כדאי כל כך לבנות על זה. ושבאוניברסיטאות הווק השתלט ורואה אותך כאויב, אוקיי? לא welcome guest. כן. ואני מרגיש שאותם אנשים חיים באילוזיה, שבגלל שהם ניידים, אז הם מסודרים, יכולים לקחת ולעבור או להיות רופאים בניו זילנד, א', זה נורא קשה. ב', גם שם לא יאהבו אותך יותר מדי. וג', תרדו מהשטויות הללו, אתם יהודים, אתם חלק מעם ישראל, תפסיקו לאיים על החלק השני שאתם תלכו, אתם רוצים, לכו, תפסיקו לאיים, זה מעצבן אותי כל מה שמאיימים על זה.
זה לא רק איום, כמו שזה אולי פשוט הסיפור, אמרתי את זה כקונטרה למה שאתה אמרת שהשמאל איבד את הסיפור, אז ברגע שהסיפור שלך הוא גלובלי, אתה מתחיל להפסיד את הבחירות המקומיות. אז זה נכון. א', תראה, ברגע שאתה, מה זה השמאל היום? פעם השמאל היה סוציאליסטים, מעמד הפועלים, עובדים, וזה. מהר מאוד זה הפך להיות האליטות וקואליציית מיעוטים, אוקיי? כן. עכשיו, אליטות יש מעט. האליטה היא בהגדרה קטנה, אוקיי? תראה, אני ראיתי איזשהו נתון שהמפלגה שהעשירון התשיעי והעשירי הכי מצביעים לה, שתי המפלגות זה העבודה ומרץ. זה אבסורד, אוקיי? שתי המפלגות של השמאל, העשירים הכי... שוב הנתון, איך בדיוק? אני ראיתי נתון שלפיו שני העשירונים העליונים, אוקיי? נוטים יותר להצביע דווקא לשתי מפלגות השמאל, מרץ והעבודה, אוקיי? וזה אתה שואל, מה השמאל בהם, אוקיי? הם woke, אוקיי? הם משתמשים במה שנקרא virtue signaling, לשדר שאנחנו חלק מהקבוצה הנכונה, לומר את הדברים הנכונים, בדיוק כמו המיליה שלהם, של הניידים הגלובליים בכל העולם, זו אותה שפה, הם מקושרים אחד לשני, האנשים האלה לאט לאט מתנתקים מספינת ההם. כן. עכשיו, תראה, זאת בעיה, כי כשאומרים לך, אתה ליברל, זה נורא קשה להיות ליברל. כי ליברל בעצם צריך לכתוב בעצמו את ספר חייו, ומעט מאוד אנשים מסוגלים לעשות את זה. עכשיו, או שאתה מתחבר לסיפור הלאומי, ואתה נהיה ליברל לאומי, כמוני, אני חושב שרוב הישראלים, אוקיי? או שאתה קורס לווק, כי הווק כן מספר אוטופיה של פרוגרס. כן. דרך אגב, העתיד של הפרוגרס שלהם זה מה שקרה בברית המועצות, כי הווק הוא נאו-מרקסיסטי ויושב על אותו היגיון של קונפליקטים, ולכן זה אילוזיה. כן. וחלק מחבריי בפקולטות למשפטים, שאני חייב לומר בצער, שחלקם ווק קיצונית, שמשתמשים בשפה של פוליטיקת הזהויות, הם חיים את העולמות הללו. כל מה שקשור למילה יהודי מייצר אצלם גועל נפש, ממש. אני מסתכל על האנשים האלה ואומר, מה נהיה מכם? מה נהיה מכם? אתם השתגעתם לגמרי. כן. אתם לא קשורים למדינה הזאת. אז יש פה את העניין הציבורי, שפייגלין שהיה פה אצלי באחד מהשיחות שלנו, אחת מהן, הוא קרא לזה עוגמת החילוני ליברל, ואני נורא התחברתי לזה, כי משהו שהציבור מרגיש היום בהרבה מקומות מאז השביעי לעשירי, זה מין, אם אני חילוני ליברל, מה אני עושה פה? וזו שאלה שנורא מעסיקה אותי, ואני אשמח שנגיע אליה, אבל אני אשמח שגם לסגור את עניין אז סוציולוגי אל מול אידיאולוגי. האם החלוקה היא יותר אידיאולוגית או יותר דמוגרפית? אני חושב שהיא יותר זהותנית, סוציולוגית מאשר אידיאולוגית. אני אקח דוגמה. אתה יושב עם אנשים, אני יושב, אתה יודע, אנשי ימין מתון, שישבו עם אנשי שמאל מתון, הפערים הם לא גדולים, ברמה האידיאולוגית. תסתכל בליכוד, כמה שאומרים להם פשיסטים, קיצונים, לא, הם ליברלים לזכויות להט"ב, הם ליברלים לזכויות של נשים, הם ליברלים ליחסי חוץ. כן, הם לא אנשים קיצוניים, הם כן רוצים recognition, הכרה, אוקיי? וזה עניין מאוד משמעותי. עכשיו, אנשים, מדבר עם אנשים במחנה של בני גנץ, וגם אנשים נורמליים ביש עתיד, הם אנשים נורמליים, הגיוניים. הפערים הם מאוד קטנים. זה עניין של זהות, של קבוצות. וזה, עם כל הכאב והצער, זה כל הזמן מהדהד לנו את הסיפור של ישראל הראשונה וישראל השנייה. אתה יודע מה, אני חושב עד שלא באמת נטפל לעומק בבעיה הזאת, שתיתנו אותה מתחת לשולחן, כי אמרנו, תשמע, זה של פעם, הילדים שלנו מעורבים, מה מבלבלים את המוח. זה לא נכון. זה עדיין קיים שם. אתה ממש מדבר על אשכנזים מזרחים. זה קיים שם. שוב, אני לא רוצה להגזים את זה, אבל אני חושב, אתה זוכר שאהוד ברק ביקש סליחה לפני הרבה מאוד שנים מהמזרחים, על מה שעשתה מפאי. אף אחד לא האמין לו, כי זה היה רק מטעמים פוליטיים. אבל אם אנחנו נעשה תהליך של החלמה, נטפל בנושא של ילדי תימן, נטפל בחלק מהדברים שקרו בשנות ה-50, הפצעים העמוקים, נציף אותם וננסה להגיע אחד לשני, אז באמת יש עתיד לייצב פה את המערכת הזאת, כי תשמע, אני בן אדם אופטימי. אני מאמין שעם ישראל יכול להיות אור לגולה, אור לגויים.
אנחנו א', מראים את זה לעולם המערבי בניצחונות שלנו, על האויבים המרים שלנו, ודרך כלל אנחנו פה עושים עבודה פנטסטית, אוקיי? וב', אני חושב שישראל צריכה להיות גם אור לגויים במאבק בווק, בהבאה של רעיונות חדשים, ויש פה כישרונות שלא יאומנו. ובקבוצה הזאת של החוסלים, היא קבוצה סופר מוכשרת. יש שם אנשים מאוד חכמים. אני מכיר את האנשים האלה. אני עובד איתם באקדמיה, אני עובד איתם בממשקים גם בהייטק. האנשים האלה, ברגע שאתה מנקה את הפוליטיקה ואת כל הקשקושים האלה והשנאה לצד השני, ואתה משתמש וממנף את הכישרונות שלהם, וואו, לאן אפשר להגיע. אני אשמח לשאול אותך שאלה שהיא אולי קצת קשה, אבל אני שואל אותה בכבוד רב. משהו שלא מסתדר לי עם האינטלקטואלים הבכירים בימין. חברתנו עירית לינור, היא נכנסת לי שם גם כן, והשיחה על ימין ושמאל בהקשר זהותי, לא מסתדרת לי עם הביקורת על פוליטיקת הזהויות. כן, אני רוצה, זו שאלה מאוד טובה, מאוד שאלה נכונה גם. אומרים לי, אתה יוצא נגד הווק, ואתה במידה רבה ווק בעצמך. זה אני לא אמרתי. לא, זו שאלה לגיטימית, אוקיי? תראה, אין לי בעיה עם הווק, כי מה אומר הווק? בואו נהיה... אולי תגדיר אותו רגע, כי אנחנו... קודם כל, הווק זה תנועה שמזוהה היום עם השמאל הרדיקלי, והיא קוראת לכל האזרחים להיות מפוקחים, to be awake, משם באה המילה woke, על מבנים של חוסר צדק, גזעי, מגדרי, קבוצתי אחר, שקיים בחברה. לכן, המטרה של הווק זה א', קודם כל שנהיה מפוקחים, וב', נתקן את זה ונשיג צדק חברתי, social justice, אוקיי? וזה יותר צדק במובן של שוויון בתוצאה. כלומר, אם יש קבוצה X, למשל, השחורים הם 10% מהאוכלוסייה האמריקאית, אם הם לא מיוצגים ב10%, אז זה בגלל גזענות. כן. הכל בגלל גזענות. הפער בשכר בין נשים וגברים. כן, זה נקרא גישה של שוויון בתוצאה, כן. במקום שוויון הזדמנויות. כן. זה הפער עכשיו, הזרם הזה בעצם צמח כסוג של extension, התפתחות מהמרקסיזם, אוקיי? עכשיו, המרקסיזם נכשל בתקופת הקומוניזם, כל הנחות היסוד שלו קרסו. ואז באו מרקסיסטים יהודים, בית ספר פרנקפורט בגרמניה, ממש לאחר מלחמת העולם הראשונה, ואמרו שהטעות של מרקס הייתה שהוא לא הבין את הדבר הכי משמעותי, שצריך לטפל בתודעה. כלומר, אם אנשים הם נמצאים בתודעת עבד, והם מקבלים את המבנים של חוסר צדק, אז אי אפשר לעשות באמת השינוי, וזאת הייתה ברוסיה. ואז הם באו ופיתחו את הרעיון גם דרך הרברט מרקוזה, אינטלקטואל מזרם פרנקפורט בשנות ה-60, היה הגורו של השמאל האינטלקטואלי באותה תקופה, של שינוי בתודעה. וזה התחיל, השינוי של התודעה התחיל דרך בתי הספר לחינוך בקולג'ים האמריקאים, וכל המורים עברו את המסלול הכשרה, העבירו את המסרים האלה לילדים בבתי הספר, השתלטו על האוניברסיטאות והפכו אותם לווקיות. אני מכיר את האוניברסיטאות האמריקאיות מזה עשרות שנים. הייתי שם מלגאי של הקרן החדשה לישראל ב-1995, וראיתי את התהליך, ואז הייתי עוד פעמיים בהרווארד ב-2002 וב-2009, ואתה רואה את התהליך הזה, איך האוניברסיטאות האמריקאיות עברו ליברליות לווק לגמרי. עכשיו, מה הבעיה? מה ההבדל ביני לבין ווק? כי גם אני אומר, בואו נסתכל על מבנים של אי צדק. היה פה היסטוריה של אפליה נגד המזרחים. אני בעצמי ניסחתי, כשהייתי עורך דין באגודה לזכויות האזרח, את חוק איסור האפליה. אותו חוק מוכר שבעצם נלחם נגד אפליה, זה התחיל באפליה נגד מזרחים במועדונים. מה ההבדל ביני לבין הווק? אני מסכים לווק, במובן הזה שאנחנו צריכים להסתכל על מבנים של חוסר צדק חברתי. אבל אני מתנגד לחלוטין לווק, כי השיטות שלהם הן שיטות של דיכוי ודיקטטורה. כל מי שלא מסכים איתם הוא לא לגיטימי, הוא פשיסט. יש מושג שנקרא repressive tolerance, זה סובלנות דכאנית. מאיפה המושג הזה נולד? אתה יודע, לאחר מלחמת העולם השנייה שאלו, האם צריך לגלות סובלן כלפי לא סובלן כמו היטלר או נאצים? כי אתה מגלה סובלנות כלפיהם, אתה מקבל משטר נאצי. איך אמר גבלס? הבדיחה הטובה ביותר בהיסטוריה
היא שהדמוקרטיה נותנת לאויבים שלה את הכלים לחסל אותם מבפנים. אוקיי? זו תובנה נורא. כן. והרברט מקוזה לקח את זה ואמר, אנחנו צריכים לגלות סובלנות כלפי הלא סובלן בתוך המחנה שלנו, כמו אנטיפות למיניהם, או הפנתרים השחורים, או הגורמים הרדיקליים הצודקים. צריך לגלות אפס סובלנות כלפי הפשיסטים. השאלה היא מי הוא פשיסט. אז כשאתה אומר פשיסטים, נכון, לא צריך לגלות להיטלר ולמוסוליני. אבל כל הדתיים הם פשיסטים, וכל השמרנים הם פשיסטים, וכל הימנים הם פשיסטים, ועכשיו גם הליברלים המתונים כמוני הם פשיסטים, וגם ג'יי.קיי רולינס שיוצאת נגד הווק בהקשר שלה, היא פשיסטית, היא טרנסופובית, וכל מי שיוצא נגדם, יש להם את כל האיזמים, רייסיזם, אייבליזם, סקסיזם. תשמע, החבר'ה האלה הם בלתי נסבלים, הם סותמי פיות סדרתיים, הם הנחילו את תרבות ההשתקה בקמפוסים האמריקאים, כך שאתה לא יכול בכלל לשמוע דעה נוגדת, זה מטורף, הם הרסו את השיח הציבורי. וזה ההבדל ביני לבינה. אז זה לא בדיוק מה שאני התכוונתי, אבל העלית לי עוד נקודה מעניינת בתוך זה, ואני רק אבהיר את מה שאני התכוונתי קודם, שזה, אני לא התכוונתי להגדיר אותך כווק, אלא ברגע שאנחנו מדברים על ימין ושמאל כשבטים, אנחנו נכנסים למרחב של פוליטיקת זהויות. נכון. והימין נוטה לשלהב את ההמון המקופח, שמרגיש מקופח. וזה משהו שלא מסתדר לי רק... תראה, אני אגיד את זה כך, תראה, זה טריקי, אוקיי? אני הייתי מעדיף עולם שהוא color blind, עיוור לצבעים, כמו החזון של מרטין לותר קינג, I have a dream, אבל זהות היא כן משחקת תפקיד, אוקיי? ואני לא חושב שאפשר להתעלם מהמשמעויות של פוליטיקת הזהויות בחברה הישראלית. מצד שני, גם לא צריך להגזים עם זה יותר מדי, זה איפשהו באמצע. אני כל הזמן מנסה למצוא את ה-middle ground, אוקיי? אני לא חושב שאפשר לפתור את הבעיה החברתית בלי לטפל בשורשי הבעיה הזהותנית שהיא חלק מהמשחק. אין מה לעשות. אין מה לעשות. כמה שתטטה את זה מתחת לשטיח, זה יצמח לך, יצא לך במקום אחר. אבל זה לא מקבע אותנו באיזושהי תחלואה חברתית לא בלתי פתירה? אבל האלטרנטיבה היא לא לדבר על זה, וזה גם לא לטפל בבעיות. אז תסביר לי את הערך בזה. למשל, כלומר, אם באים ואומרים לך, תשמע, כשהייתי במשא ומתן, דיברו איתי על הבבונים, או חס וחלילה ימנו מין ברדוגויים לבית משפט עליון. תשמע, זה דיבור גזעני. כי אומרים בבונים, אנחנו יודעים למי מתכוונים, אוקיי? לביביסטים המשיחיים, המזרחיים, שנראים כמו בבונים, זה מה שאנשים חושבים, אוקיי? בואו נשחק משחקים, אוקיי? עכשיו, אם זה פקטור כל כך משמעותי, שגורם לכך שלא מגיעים להסדרה חוקתית, ומטטים את זה כאילו מתחת לשטיח, ואומרים לי את זה רק בשיחות off the record, אז אתה לא באמת יכול לפתור את הבעיה. אבל מה שאני מתכוון זה שאירית לינור, שהתארחה אצלי, הסבירה משהו על איך היא מגדירת ימין ושמאל, וזה היה בין היתר, אחד ההגדרות שלה לימין, זה מה אתה חושב, לשאלות ביניהם, זה מי אתה מגדיר כאויב שלך, אנשים מבחוץ או אנשים מבפנים. זאת אומרת, יהודים או מוסלמים. וכשאני שומע את הימין מגדיר את האויבים שלו כיהודים שחושבים אחרת או נראים אחרת, זה נשמע לי בעייתי. אני לא תופס כך את הימין. אתה יודע איפה אני רואה את זה? נכון שיש הרבה מאוד זעם וכעס, ורואים גם בפטריוטים, תוכנית שאני משתתף, אז הם אמרו ככה, ואנחנו נכניס להם ככה, אז מין ויכוח ברנז'אי על מי צייץ. בדיוק. אבל במאני טיים, הם יותר נכונים לפשרות. תזכור, כשהיה את הסיפור הגדול סביב הוועדה לבחירת שופטים, והשביתה של ההסתדרות, הבלגן הזה, בא נתניהו ואמר, משפט שלמה, למען אחדות העם, אנחנו מוותרים על זה, אוקיי? אני חייב לומר לך שלאורך כל הדרך, ויש הרבה ימנים קיצוניים שתוקפים גם אותי על זה שאני מנסה להגיע לפשרות, ואני מוכר אותם, ולא צריך לסמוך עליי, ואת מי שתלו לנו פה, והוא פיון של השמאל, יש אנשים שחושבים ככה בשמאל. בסוף, יהיה יותר קל להביא את הימין, והיה יותר קל להביא את הימין להסכמות. הנה, קח את המתווה של שר לוין. עכשיו, הם לא אוהבים את זה באמת.
אבל בא ינון מגל, הוא אמר, אני בן אדם של פשרות, יאללה, וגם כולם אמרו, פליישמן וזימרי, אני לא ראיתי בן אדם אחד מתנגד שם, אוקיי? לעומת זאת, אתה רואה דורית בייניש, צורחת דיקטטורה, וכל הפורום למען האריסטוקרטיה, וכל המרצים, תשמע, זה אחרת לגמרי. גם כמות ההכפשות קח את יזהר שי ודדי שמחי, אוקיי? יזהר שי בא משמאל ודדי שמחי מימין מתון. מה, תוקפים אותם אישית? לדדי שמחי קראו הקבאי, באיזה סוג של זלזול, אוקיי? כאילו, אנשים שגם עברו, הילדים שלהם נהרגו במלחמה, הם לא רק באו עם ידע מקצועי, הם גם באו עם מטען סימבולי. ולא רואים ממטר. עידן רול, אוקיי? אני דרך כלל חושב שהוא צריך להחזיר את המנדט ליש עתיד, אני לא אוהב את הדברים האלה. תוקפים אותו על הנטייה המינית שלו. אתה רואה שההומופוביה יותר גדולה בשמאל. כלומר, במובן הזה, אני לא חושב שהימין, אולי הוא יותר רגשי, ויותר חם, זה נכון. אני גם רואה את זה, אתה יודע, היה לנו אירוע בפטריוטים בבנייני אומה, אתה לא יודע מה קורה שם, זה ביטלמניה, זה מה שקורה סביב בפטריוטים. זה כאילו, זה היה צריך לחלץ את ינון מגל עם הבטחה. זה לא יאומן, כלומר, ואתה רואה את החום הזה של הימין, הוא חום מאוד אנושי, מאוד ממכר, והם בסוף האנשים האלה, הם כן רואים את אחדות עם ישראל כחלק מהמישן שלהם. בשמאל זה הרבה פחות. בשמאל הרדיקלי, אוקיי? אני חושב שהאתגר הכי גדול זה לפצל את השמאל לשתי קבוצות. הקבוצה שאין מה לעשות, אלה ראש בקיר, שמאל קיצוני, וורק, אנטי דמוקרטי, הם עבודים. ויש חלקים מאוד גדולים בשמאל שהם אנשים שפויים, שמבינים שהמערכת יצאה פה מאיזון, שצריך להגיע פה להסכמות, פשוט האליטות של השמאל הן רדיקליות. הן הרבה יותר רדיקליות מהציבור עצמו. אני פשוט מרגיש שהחולשה של הימין היא במקום שבו הוא מסתכל ככה על עצמו בעיני השמאל. תחושת הקיפוח, תחושת השבטיות הזאת, היא בעצם החולשה שלו. אחרת הוא היה כבר אתה חושב שקיבוצניקים הם לא שבטיים? זה החולשה גם של השמאל. לא, קודם כל, צריך לשים על השולחן את העובדה ששבטיות קיימת בכל קבוצה. זה נכון שהחוסלים רואים את עצמם, רק אני אגדיר מה זה. פרופסור ברוך קימרלינג, בספר חשוב על קץ שלטון החוסלים, הגדיר את הקבוצה שרואה את עצמה כרשת החוקית של מפה היסטורית, כאשכנזים, חילונים, ותיקים, סוציאליסטים ולאומיים. סוציאליסטים הם כבר לא, לאומיים הם הרבה פחות, בוא נאמר, אשכנזים חילונים שנמצאים בשמאל. אוקיי? זה הקבוצה. מיכה גודמן קורא להם, מי שרואים את עצמם כיורשים החוקים של מפה ההיסטורית. בואו נשים את זה ככה. הקבוצה הזאת, מכיוון שהיא רואה את עצמה כישראליות, אוקיי? היא לא רואה את עצמה כשבט, אבל היא שבט. אתה מבין? היא שבט. ברור לי. וזה בדיוק הבעיה. כשמדברים בשם הנאורות, זה הנאורות שלכם. יש בה קבוצות אחרות, ששניהם תפיסה. עכשיו, תשמע, יש אנשים משיחיים, יש אנשים דתיים, אני לא כזה, אוקיי? אבל אני מכבד את האנשים האלה, כן? כל עוד הם לא גורמים נזק, או... בסדר, מה עשו מהם? כאילו, המשיחיים משתלטים, בסדר, מה לעשות? תפתח את מגילת העצמאות, ברוח החזון המשיחי של נביאי ישראל, כתב את זה דוד בן גוריון, מה הם היו אומרים לו? שהוא משיחי? הקמת מדינת ישראל זה אקט משיחי. כן, זה 2000 שנה חיכו לרגע הזה, והקימו את המדינה, זה אקט משיחי. אני לא מוכן להיכנס ללייבלינג הזה, ולעשות דלגיטימציה לאנשים, ואני כן מרגיש שבימין יש נכונות לשמוע דעה אחרת, כל עוד היא מוגשת בצורה מכובדת, אוקיי? ואני, שוב, אתה יודע, מעולם לא הצבעתי לימין. אני בן אדם שבא מהמחוזות של המרכז שמאל. אני בן אדם מתון, אף פעם לא הייתי קיצוני, אוקיי? אני הייתי באגודה לזכויות האזרח, קרן החדשה לישראל, תגיד, הכי הארדקור של השמאל. ברגע שאני בא ואני מכבד אותה, ואני שומע את מה שאומרים, וחלק מהדברים, הם משכנעים אותי, אוקיי? חלק מהדברים, אני עומד על שלי. אז הם אוהבים אנשים כאלה. כי יש מעט מדי. כן. זאת הבעיה. אני מבין לגמרי. אני אשמח שנחזור לנושא שדי עזבנו, ואני אשמח שהוא יובהר לי קצת יותר, שזה עניין פשוט תחלואת בגץ. איך אתה רואה אותה, מה סדר ההשתלשלות אירועים ההיסטורי שהוביל אותנו לנקודה הזאת, ואיפה אנחנו נמצאים? כן, זאת שאלה, כן. גדולה, כן. תראה, אני סיפרתי את החטא הקדמון, ה-666, אוקיי?
וגם השישי לשישי, תזכור, זה קטע. תראה, ברק הוא בן אדם מאוד כריזמטי, עם אמונה עמוקה שהמשפט נמצא בכל מקום. אז ברגע שהוא מונה אל העליון, הוא היה נורא מרשים, הוא חכם. אז הוא עשה 3 דברים בשנות ה-80. ביטל את זכות העמידה, כלומר כל אחד יכול לעתור לבג"ץ. ב', קבע שהכל שפיט, וג', לקח את עילת הסבירות, שזה רק במקרים סופר קיצוניים, מתערבים, הפך את זה, אמר, לא. אם לא הזנת נכון לפי איך שאני רואה את זה, אז אני מתערב. זה השלב הראשון. שנות ה-90, עובר חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שהוא חוק יסוד, כן, הוא חוקתי. אבל הוא נורא מינימלי, יש בו הרבה פשרות, אין פה הרבה הגנה על זכויות. בג"ץ לוקח את זה, והופך את זה, משנה את כל התפיסות שלו לגבי חוקי היסוד. כל חוקי היסוד היום הם חוקה, מה שלא היה בעבר, אוקיי? בשלב האחרון, זה השלב שאנחנו ראינו עד לפסק הדין בעניין הסבירות, ששם בית המשפט אומר, לא רק שאני יכול לפסול חוקים, אני עכשיו יכול לפסול גם חוקי יסוד. כלומר, הגענו למחוזות של היפר-אקטיביזם. כחוקר במשפט חוקתי השוואתי, אני יכול לומר לך שאין דוגמה אחת בעולם למצב כזה, שעובר כל כך הרבה כוח ללא הסמכה מהעם, וכשהעם מנסה להחזיר את הכוח, בית משפט לוקח את זה לעצמו. אז זאת ההגדרה של הבעיה, זאת אומרת, יש לו יותר מדי כוח, שהוא לקח לעצמו? לגמרי. עכשיו, רק נרחיב את זה יותר. עכשיו, אותה מערכת צריכה לגרום לכך שהמדינה תציית לה. לכן מערך היועמ"שים, היועצים המשפטיים, הוא נורא חשוב. ומה שעשה אהרון ברק בשנות ה-90, בפסק דין דרעי פנחסי, הוא אמר לממשלה שהיא חייבת לציית לכל מה שאומר לה היועץ המשפטי לממשלה. והוא מפנה לדוח ועדת אגרנט, לא אגרנט על מלחמת יום כיפור, היה דוח ועדת אגרנט על סמכויות היועמ"ש. אבל אתה יודע מה אומר הדוח? הוא אומר בדיוק ההפך. הוא אומר שככלל צריך לציית, הממשלה במקרים המתאימים יכולה גם להחליט שהיא לא פועלת על פי הנחיות. וברק מפנה לדוח שאומר בדיוק ההפך. לימים שאלו אותו סטודנטים בכתב עת משפט וממשל באוניברסיטת חיפה, אחרי שהוא פרש, אמרו, כבוד השופט ברק, למה אמרת שזה מה שנקבע בדוח אגרנט? הרי נאמר שם בדיוק ההפך. אז אתה יודע מה הוא אמר? זה מה שאגרנט היה צריך לומר. תראה, הבעיה היא בעיה אפיסטמית, הכרתית. למה הכוונה? ברק הוא השופט, הפילוסוף, במובן האפלטוני. האדמו"ר של החילונים. לגמרי. כן. עכשיו, ברק, אני מכיר אותו אישית, הוא בן אדם יקר, הוא גם מאוד צנוע, הבת שלו תמיד בלגן, כזה לא איזה מישהו שהוא פנסי, ולא, כאילו, גם הוא לבוש קצת ברישול, זה חלק מהקסם שלו. אבל ברק יש לו תועפות של יוהרה, אינטלקטואלית. וכאשר הוא מזהה איום על המורשת שלו, הוא עושה סיכול ממוקד, כמו למשל, כאשר רצו למנות את המרצה שלי, המורה שלי, פרופסור רות גביזון, שהיא הייתה, זיכרונה לברכה, גאון, והייתה מאוד נגד הגישה של ברק. הוא התנגד למינוי שלה כי יש לה אג'נדה. לא כי אין לה כישורים אינטלקטואליים, אף אחד לא יכול לטעון את זה. היא בכמה רמות מעל כולם. אוקיי? או כאשר השופט גרוניס בא והציע בפסק הדין בעניין גיוס בחורי ישיבות גישה, שאומרת בית משפט לא צריך להתערב בסוג הזה של מקרים. הוא עשה לו סיכול ממוקד אגרסיבי. או כאשר דנציגר בא ויצא נגד חלק מהגישות של ברק, הוא גם בכנס באילת, הוא יצא מולו בצורה מאוד אגרסיבית. כלומר, ברק יודע לזהות איומים, ויודע לעשות להם סיכול ממוקד. ואחת הבעיות הגדולות של ברק, תראה, מנהיג טוב, הוא מנהיג שיודע להכין את השטח למישהו אחר שלא ילך בדרכו. למשל, יהושע לא הלך בדרכו של משה. במובן הזה שמשה נשאר שם על הר נבו ולא נכנס לארץ המובטחת, נתנה את המקום ליהושע לקחת את העם לדרך שלו, דרך יותר לוחמנית. אתה צריך להתאים את עצמך לסביבה משתנה. זה בעצם, אתה אומר, לזכותו של משה כמנהיג דגול, כן, שהשאיר מקום לגמרי, לגמרי. מנהיג גדול הוא מנהיג שיודע מתי לפרוש בזמן, ולתת את השטח למישהו אחר ממנו. כן. עכשיו, מה קרה? ברק, לשמחתנו עדיין בחיים, והרוח שלו שורה כל הזמן.
עכשיו, השופטים שהחליפו אותו, הם קצת עושים race to the top, כאילו רוצים להראות שהם יותר מברק. קח את חיות. תראה, פסק הדין המחפיר הזה, אני מצטער שאני משתמש במילים האלה מהראשון לראשון 2024, שקבע, שביטל את התיקון לעילת הסבירות, שזה הזיה. הוא פסק דין שבא לומר לברק, אני חיות, עשיתי משהו אחר שאתה לא עשית. למה היא כל כך התעקשה? הרי ההליך היה נורא מהיר, לא היה זמן לטיעונים, יש גם טעויות בפסק הדין, הוציאו 730, ככל שפסק דין יותר גדול, כך אתה מבין שיש לו הרבה יותר מה לטייח, יש שם אינסוף מלל, שאתה לא מבין מה הם רוצים. לחיות היה מאוד מאוד חשוב לשחרר את הפסק הדין הזה, עד כדי כך חשוב, שהיא דאגה לכך שיהיה לה רוב של 807, אתה מבין, בתיק כל כך רגיש, 807, כאשר ביום שהיא כתבה, נתנה את פסק הדין, היא כבר פרשה, וברון פרשה, והם כבר מיעוט. הם סינדלו את הרוב בכוונה. תבין, מה שעושה פסק הדין בעניין הסבירות, הוא משנה את המשטר בישראל. צריך להבין. אנשים לא מבינים את זה. הוא משנה את המשטר בישראל. פסק הדין בעניין הסבירות, שחיות היא כתבה את פסק הדין המוביל, פסק דין ששינה את המשטר. אנחנו היום כבר לא דמוקרטיה, צריך להבין את זה. ישראל איננה דמוקרטיה. ישראל הוא יוריסטוקרטיה. כתב את זה פרופסור רן הירשל מאוניברסיטת טורונטו, ספר מלפני 20 שנה, מאוד ידוע ומאוד חשוב, Toward Juristocracy. מה זה יוריסטוקרטיה? אתה יודע, כשאתה בונה נורמות, פירמידה של נורמות, יש את הגוף העליון, שזה הריבון, שהוא מעל האספה המכוננת. ויש את הנורמה הבסיסית. עכשיו, מי מעל האספה המכוננת? העם. ומה הנורמה הבסיסית? יש לציית לרצון העם. בפסק הדין בעניין הסבירות, מישהו בעצם מעל האספה המכוננת, כלומר, האספה המכוננת היא זאת שמקבלת את התיקונים החוקתיים, זה השופט. והנורמה הבסיסית היא, יש לציית לרצון הריבון שהוא השופט. וכשאנחנו היום נתקלים במשבר החוקתי, אנשים עוד לא הבינו שאנחנו לא נמצאים במשטר דמוקרטי. אם התפיסה היא שהשופטים הם מעל העם, ומעל הנציגים, ואפילו יכולים לבטל אולי משאלי עם, לך תדע, אולי נגיע גם לזה, ויכול מאוד להיות שזה נגיע. אנחנו הגענו למחוזות ההזיה בתחום המשפט, זה לא דמוקרטיה. זה לא דמוקרטיה. צריך להבין, דברים כאלה כמעט ולא קיימים בעולם. כן. היה מקרה בהודו, שם בית משפט פסל תיקון שקשור לוועדה לבחירת שופטים, היה בלגן רציני שם, בהודו עדיין הדבר הזה שם בין מודי לבין בית משפט עליון, אבל ישראל היא חריגה בכל קנה מידה, ברמת התעוזה, ברמת הכוח, ברמת האקטיביזם של בית המשפט העליון, וזה לא sustainable, וזה מתרסק לנו בפנים. אני אשמח להרחבה, מה ההשלכות של זה, ותראה לי זה קצת השלכות בלור. של מה? של זה שאנחנו כבר, אתה אומר באופן נחרץ, ישראל היא כבר לא דמוקרטית. אז תראה, זה בסוף חוזר לשאלה גם למי אתה מציית. אני אתן לך תמונה של מה שקורה עכשיו במדינה, בכל מיני זירות משפטיות, ותראה איך הכל מתקשר ביחד. תראה, יש לך אליטות, גם צבאיות, שלקו במשבר בקונספציה של ה7 באוקטובר, המטכ"ל, השב"כ, מוקדי הכוח המרכזיים, ביחד עם בית משפט, שדי פועלים ביחד. תשים לב למונחים. המבצר נופל, המשטרה נפלה, השב"כ ייפול, המטכ"ל ייפול. כשאתה מניח שמשהו נופל, אתה מניח שהוא היה שלך קודם, אוקיי? כן. עכשיו, בוא נראה איך זה מתקשר. תראה, יש לך את כל הסיפור של תיקי פלדשטיין והנגד רוזנפלד, ארי רוזנפלד. הייתה שם עבירה. זה לא בסדר. צריך להעמיד לדין, אולי אפילו משמעתי, אולי מעצר עד תום ההליכים. על מה? להעביר מידע לראש הממשלה על מה המוטיבציות של החמאס? כאילו, השתגענו? תשמע, אני הייתי ב-8200, בשנות ה-80, וסיפרו לנו את הסיפור המיתולוגי הידוע של אותו קצין מודיעין, שכל הזמן התריע על המצרים, שהם נערכים למלחמה, ולא נתנו לו להעביר את המסר הלאה למעלה. ואמרו לנו ב-8200, בכל ההכשרות, אמרו, תשמעו, זה אחד הדברים הכי חמורים שקרו, ועכשיו צריך לאפשר לכל קצין להגיע עד ראש הממשלה כדי להעביר מידע שהוא קריטי, אוקיי? עכשיו,
מה קורה כאן? מעמידים לדין על עבירה שהעונש בצידה הוא מאסר עולם, כוונה לפגוע בביטחון המדינה, כוונה, אוקיי? כאשר השופט שטיין גם משתף פעולה עם זה, ועוצר אותו, מאפשר לעצור אותו עד תום ההליכים, ואפילו השב"כ אומר שזה לא מודע, כאילו, מה קורה כאן? עכשיו, קחת את כל הסיפורים של בן גביר והמשטרה. חסיד גדול של בן גביר, אני ממש לא, אוקיי? אתה יכול להבין את זה, הם לא אוהבים אותי החברה האלה. אבל הוא שר משטרה, אוקיי? והוא רוצה לשנות מדיניות, ואז פתאום יש חקירות פליליות של כל הקצינים מסביבו, ומה כותב אביעד גליקמן, שהוא דה פקטו מתפקד הרבה פעמים כמו דובר הפרקליטות, כדאי שהחבר'ה שם בקצונה הבכירה של המשטרה יבינו שלא כדאי להם להצמד לבן גביר. אתה מבין? זה איתותים פוליטיים. כדי להציל את המשטרה מליפול. תיק נתניהו. תשמע, תיקי נתניהו, אני בכוונה לא נכנסתי אליהם הרבה שנים. לא רציתי להיכנס לזה. אמרתי, זה קצת כמו כתמי רורשך. כל אחד רואה מה שהוא רוצה לראות בתיקים האלה. וזה גם משפט פלילי, ואני יותר משפט חוקתי, אז איכשהו נמנעתי בכוונה. גם בערוץ 14, כשהיו פונים אליי, בוא תפרש את תיקי נתניהו, אמרתי, אני לא רוצה. לא רציתי להיכנס לזה. זה ביבי, אנטי ביבי. אני כאילו באתי בעניין החוקתי. שדה מוקשים. אבל עם הזמן לא הייתה לי ברירה. תשמע, זה פרסה מארץ הפרסות, זה לא יאומן מה שקורה שם. הרי, אתה יודע, אמרו מראש שלא היו מגישים כתבי אישום, אלא אם כן היה לפחות תיק שוחד אחד, אוקיי? שי ניצן רצה 3 תיקי שוחד, מנדלבליט הלך על אחד, וגם זה קרס עכשיו, כאילו, זה ברור שאין שוחד. עכשיו, האם יזכו את נתניהו? אני לא חושב שיזכו אותו, כי בית משפט לא יכול להרשות לעצמו לזכות אותו. אז עבירה כזאת דרדלה, כמו הפרת אמונים, שאפילו פרופסור קרמניצר אמר שהעבירה שצריכה לעבור מהעולם כי לא מוגדרת, הם ירשיעו אותו במשהו קטן. ואני לא חושב שהתכוונו בכלל שהתיקים האלה יגיעו לליטיגציה. אף אחד לא חשב שזה, חשבו שנתניהו יפרוש והוא לא פרש כי הוא מטכליסט, הוא אף אחד לא מרים ידיים, אוקיי? עכשיו, כשאתה מסתכל על התיקים האלה, אוקיי, שזה גם היה ללכת קצת צעד יותר מדי ולעשות סיכול ממוקד במנהיג של הימין, אוקיי? ואתה רואה את כל הבלגן סביב הוועדה לבחירת שופטים, הכל אותו סיפור. כל הסיפורים המשפטיים, אני מרדד אותם, זה סיפור אחד גדול שנוגע למפתחות השליטה. כי תבין, כל המבנה של הכוח במדינת ישראל בנוי על בית משפט עליון, כי הוא מקור הלגיטימיות והסמכות. אז פעם פרופסור רות גביזון אמרה שהדבר שהכי מטריד אותה זה משולש הכוח המושחת של הפרקליטות, המשטרה והתקשורת. לעשות סיכול ממוקד לכל מינוי שלא מתאים להם. אז תמיד יש איזה מישהו שרוצים למנות, איזה מפכ"ל, איזה... ישר מדליפים לתקשורת, עושים רעש, עתירות לבג"ץ של התנועה לאיכות השלטון, בג"ץ פוסל, ואז הוא משמר את מוקדי הכוח הללו. דרך אגב, אחד הדברים שאני למדתי, זה, אתה יודע, אני אמרתי, בוא נכניס את הזכות לשוויון, איסור אפליה מטעמי גזע, מדת לאום, חופש ביטוי. אני בן אדם של זכויות אדם, אני מאוד בעד. אמרו לי, משה, זה לא מעניין אף אחד. יותר חשוב מהשאלה מה יש בחוקה, יותר חשובה השאלה מי מפרש את החוקה. ולכן, כאשר הסתכלתי על מתווה הנשיא, שאני הייתי מעורב בשלבים יותר מוקדמים, ואני יודע על מה הסכימו, וראיתי מה יצא דה פקטו, הייתי בהלם. בשני הנושאים, שמה שנקרא הפרסונל, כוח האדם, שזה השופטים והיועצים המשפטיים לממשלה, שם היה השינוי הכי גדול ממה שבאמת סיכמנו. כי הם הבינו טוב מאוד שם, גם בבית הנשיא וגם כל היוריסטוקרטים שבחשו שם, שיותר חשוב שיהיו האנשים שלהם. זה לא משנה מה החוקה אומרת. איך אמר פעם אריה דרעי? אני חושב שאריה דרעי אמר את זה. שגם אם יתקבל חוק יסוד 10 הדיברות, הוא יתנגד לו. כי הוא לא סומך על הפרשנות של אהרן ברק, והוא צודק. וואו. הוא צודק. כי מה שקורה היום, אין משמעות לחוקים. זה לא משנה מה אומר החוק. אז רגע, נגעת במלא דברים שאני אשמח להגיע אליהם, אבל בהקשר של הדמוקרטיה, אנחנו כבר לא דמוקרטיה, בעקבות הפסיקה של... כן, כי בעצם הריבון היום זה השופט ולא העם. זו הבעיה. אז רגע, אבל... ואני אומר, וקונקרטית, זה יתעורר בשאלה של מצייתים למשל. שם זה יהיה רלוונטי. למשל, מה קורה כאשר מחליטים להוציא את נתניהו לנבצרות? אוקיי? ונתניהו והימין אומר, זה פסק דין לא חוקי. ונתניהו בא ומגיע ללשכת ראש הממשלה ועומד שם מאבטח. קוראים לזה מבחן המאבטח. מה עושה המאבטח? האם הוא נותן לו להיכנס או לא נותן לו להיכנס? מה יעשה המאבטח האומלל?
יתקשר לממונים עליו ולממונים עליו, עד שיגיע, הבטחה נותנת את שב"כ, נכון? יגיע לראש השב"כ. ראש השב"כ יצטרך לומר לו מה לעשות. למי לציית? לבית משפט עליון או לימין? עכשיו, אתה מבין למה זה כל כך חשוב מי שולט במשטרה, מי שולט בשב"כ ומי שולט במטכ"ל? זה קריטי. זה נכון שמה שאני מתאר כרגע זה דיסטופי, קצת מפחיד, אבל אתה יכול להגיע לשם. זה לא העניין שזה דיסטופי ומפחיד, אלא אתה גם אמרת שאתה בעצם אפילו התנגדת לרפורמה בהתחלה. כן, כי חשבתי שהטעות הגדולה שם הייתה לתת שליטה לממשלה בוועדה לבחירת שופטים. אני התנגדתי לזה, ועד היום אני מתנגד. אז אבל העניין הוא שהרפורמה באה לתקן משהו שאתה אומר שבראשון 24 הוא קרה. זאת אומרת, בית משפט העליון לקח את הכוח המוחלט ברגע שעשו את הפסיקה על הסבירות. אז הם מנסים עכשיו להחזיר את הכוח לעם, אבל תשמע, מה שיקרה, בוא נניח שעובר מתווה סער לוין, עם שיפורים כאלה אחרים. יש עתירה לבג"ץ תוך דקה, אני גם מבטיח שאנחנו כותבים את העתירות עכשיו, החבר'ה האלה, אני מכיר אותם טוב. כן. הם יורים עתירות כמו קצב אש, אוקיי? עתירה לבג"ץ, יביאו את כל ארגוני הקרן החדשה, יגידו שיענו זה זכויות אדם, כמו שעשו בסבירות, שזה שטות מוחלטת. אתה תראה את כל הפרופסורים למשפטים היוריסטוקרטיים, כותבים כמה זה פוליטיזציה והשחתה וכיוצא בזה, ואני חותם איתך שבג"ץ פוסל את זה. חותם איתך. אני מכיר את החבר'ה האלה, הם לא רואים ממטר. הם יפסלו את התיקון החוקתי, הם כבר הכינו את התשתית לזה, פסק דין בעניין חוק בן גביר, עוזי פוגלמן גם עוד פעם 5-4, דקה לפני שהוא פורש מבית משפט עליון, סופית, הוא משאיר פסק דין שמסנדל את השופטים העתידיים, וקובע שפוליטיזציה זה דבר שמצדיק פסילה של חוק, הם השתמשו בזה כדי לפסול את התיקון, ויגידו שמה שעושים פה זה פוליטיזציה של הליך בחירת שופטים. מעניין, ואני נבחן את זה בהשתלשלות הקרובה של האם זה קורה. לבדוק, אני חותם על זה. אני אשמח לראות. נגעת פשוט בתיקי נתניהו ובעצם התפירה שלהם. אתה בעצם כן נכנס לאסכולה שאומרת שהתיקים האלה מטרתם לא להיגמר, ומטרתם בעצם נטו להגביל... להוביל לפרישת נתניהו. להוביל נטו לפרישת נתניהו. חד משמעי. לא להוביל לשליחתו לכלא אפילו. לא, אף אחד לא רוצה לראות אותו בכלא. רוצים פשוט שילך. רוצים שהוא יתפטר פשוט. זה ברור. כאילו, צריך להיות אידיוט כדי לא לראות את זה. בוא תראה לי את זה בבקשה יותר. תשמע, קודם כל, היו כבר אמירות של אלשך, שאמר שהם לא חשבו בכלל שזה יגיע לשלב של שמיעת, שהוא יבין את הרמז, אוקיי? אני שמעתי לא מזמן אפילו את רביב דרוקר, אומר שהתיקים האלה גדולים, זה הייתה טעות בכלל לקחת את התיקים האלה. כולם בורחים מהתיקים, ליד בן ארי בורחת, אוקיי? אנשים בורחים, אוקיי? כי אין שם כלום בעצם ברמת תראה, מה יש שם בעצם? תראה, נתניהו בן אדם חסכן, נשתמש במילה עדינה בכסף, אוקיי? והיה אובססיבי לגבי התקשורת. עכשיו, בצדק מבחינתו. למה? כי התקשורת נשלטה על ידי צד אחד, והייתה לא הוגנת כלפי נתניהו, אנחנו יודעים את זה, לא צריך להיות גאון גדול כדי לראות את זה, והוא ניסה לחשוב איך הוא מאזן את המערכת. אז תשים לב, כל התיקים קשורים איכשהו לתקשורת. קודם כל, בן כספית הוא זה שתיק 1000 הוא עם הדס קליין, תיק 2000 זה ידיעות אחרונות, או כתקשורת, תיק 4000, כמובן, זה וואלה, בזק, סיקור אוהד וכיוצא בזה, זה כמעט הכל נוגע לתקשורת. וגם מי שיזם את גידי וייץ הוא זה שיזם את התיק. כל התיקים האלה ניעורו לידי התקשורת. כלומר, אתה רואה כאן איך התקשורת עם הפרקליטות עובדים ביחד, כנגד האויב האולטימטיבי. עכשיו, עשו טעות גדולה. נתניהו, אין לו בעיה עם בית משפט עליון. הוא בן אדם שאתה יודע, מין רפובליקני, אמריקאי כזה, שמאמין בבית משפט עליון. דודה שלו זה שושנה נתניהו, אתה שופט את בית משפט עליון, הוא אף תמיד כיבד את בית המשפט עליון. הוא בן אדם נורא ממלכתי. נתניהו, ותמיד הוסיף מפלגה כמו כחלון או עצמאות, שתאזן אותו משמאל ותשמור על בית משפט, שבימין כבר טבעו הרבה זמן רצו את הכוח. אוקיי? הימין מאוד כועס על נתניהו בעניין הזה. כן. הוא מרגיש שהוא מכר אותה כדי להישאר בשלטון, אבל נתניהו לא רצה לריב עם בית משפט עליון. עד תיקן נתניהו. ברגע שהם הלכו על הראש שלו, אז טיפת האמפתיה שהייתה לו נעלמה לגמרי, וכלומר, השלטון הישן, ההגמוניה הישנה, עשתה פה טעות איומה. כלומר,
כאילו נתניהו לא היה מתעסק איתם, תמיד היה ממסמס את זה, מוכר את זה, נתניהו פוליטיקאי מאוד ממולח, אוקיי? ברגע שהלכו על הראש שלו, הם עשו טעות גדולה, כי הוא גדול מדי בשבילם. הוא יותר מדי חזק, וזה רק חיזק אותו מול הבוחרים שלו, הפך אותו לקדוש מעונה, ועכשיו כשהוא לאט לאט חושף את החולשה הראייתית של התיקים, אז זה בכלל נראה כמו סיפור של תפירה. זה פדיחה לא נורמלית. הכל יושב על זה שבעצם אין בפועל את העבירות שבהם הוא מואשם? תראה, בוא נאמר את זה כך. עבירת שוחד אין, זה כבר די ברור, אוקיי? גם כל ה-315 פריטי סיקור אוהד, הסתבר שאולי איזה 6 מתוכם הם באמת סיקור אוהד, כל השאר זה שטויות, באמת. צוללות וכל זה. לא, צוללות זה בכלל אין כתב אישום נגד נתניהו, בתיק 3000 הוא לא בא לעולם בכלל. גם שם הבן דוד שלו, דוד שמרון, מסכן גם, הוא עבר שם תהליך די משפיל, ובסוף יצא נקי לגמרי, אוקיי? תשמע, זה שובר בני אדם. תחשוב, מה שזה עשה, התיק המוזר שהוגש נגד יעקב נאמן, אתה יודע, הוא בכיר עורכי הדין במדינת ישראל, זה שבר אותו נפשית, תדע לך. זה שובר אנשים. זה כוח עצום שיש למערכת המשפטית, ומשתמשת בו בלי למצמץ. שי ניצן, שאני עבדתי איתו כשהייתי בפרקליטות המדינה, הוא בחור חכם, הוא מוכשר מאוד, אבל הוא פעל בצורות, וואו, כאילו, על אגרסיביות, אלימות, מיישרות כל מי שלא מתיישר, זוכרים את החוות דעת בנוגע לתיק זדורוב של פתולוגית, רופאה מהמכון הפתולוגי, שלא תמכה בעמדה של הפרקליטות. מה עשו לה? ניסו לחסום אותה. לפגוע בקידום שלה, אתה מבין? כן. אז זה מערכת שפועלת בדגמים של מאפיה במובן מסוים. תראה, יש תיאוריה במדע המדינה, במדעי החברה, שנקראת האליטה כמאפיה. עכשיו, אתה יודע, האליטה כמאפיה זה נשמע כזה חריף מדי. והתיאוריה הזאת אומרת שהאליטות פועלות כדי לשמר את הכוח שלהם, ויש להם דילרים, והדילרים הם בעצם הסוכנים שלהם, שאמורים להרים דגלים אדומים, כאשר יש איום על הכוח של האליטה. כן. והיא משתמשת בכל מיני כלים כדי לשמר את הכוח שלה. והאמת היא, כשאני מסתכל על מה שקורה היום בארץ, אני אומר, זה לא רחוק מהמציאות. כן. יש את כל עמית בכר, ראש לשכת עורכי הדין. הוא בן אדם מביך, אוקיי? הוא פועל כמו דובר המחאה, מעדד כל מה שיוריסטוקרטים אומרים, כאילו ברמה נמוכה. אתה רואה את כל המרצים למשפטים, כמו שיבואו ויצרו שיח, בואו נחשוב על פתרונות, לא, הם פועלים כמו אורתודוקסיה. התארגנו בגוף שנקרא פורום המרצים למען הדמוקרטיה, כלומר למען האריסטוקרטיה, הכל כבלוק. וכל מי שסוטה מהקו, למשל אני, הייתי חלק מהקבוצה הזאת. וראיתי שהם נורא קיצוניים, וכשניהלתי את המשא ומתן עם הימין, כדי להגיע להסכמות, הם סימנו אותי כאויב. אני קיבלתי מכתבים ממרצים למשפטים בכירים, שמייעצים לי לקחת טיפול תרופתי, כי אני חולה נפש. וואו. זכיתי לכללות שאני לא אמנה אותן מפאת כבודו של הפודקאסט הזה, מהאנשים הכי נכבדים באקדמיה המשפטית. על מה בדיוק? על זה שלא התיישרתי לפי הקו שלהם. חשבתי שהם לא דמוקרטיים, ויצאתי נגדם, וקידמתי את המתווה 2/3, וחשפתי את האחריות של המערכת המשפטית למה שקורה בארץ, והראיתי גם איך את המעורבות העקיפה של המערכת המשפטית באותו פסק דין בעניין הגדר משנת 2018, ששם אומנם בג"ץ דחה את העתירה, אבל זה רק לאחר שהפרקליטות הצהירה שהיא מאמצת הוראות פתיחה באש מאוד מחמירות. כלומר, אני חושף את הדברים האלה כי יש לי את הידע המקצועי לעשות את זה, ולכן אני מסוכן, ולכן אני עובר סוג של התקפות ברמה האישית, הגיעו למשפחה שלי, לילדים שלי, בוא נאמר את זה כך, לא הייתי מייעץ לאנשים להיכנס לנעליים שלי מבחינת מה שעברתי, אבל אני בן אדם חזק ואי-אפשר לשבור אותי. עצם זה שאני הולך לערוץ 14, זה מבחינתם וואו, וזה שדיברתי עם קהלת, זה השטן הגדול, זה שני השטנים הכי גדולים בשמאל, ביוריסטוקרטיה, זה ערוץ 14 וקהלת. קהלת זה שינוי המבנה המשטרי, וערוץ 14 זה שינוי התודעה, וזה מטריף אנשים. לא יודע אם שמעת על אבי שושן, שהיה דובר של בית חולים איכילוב, שהוא הופיע פעם בתוכנית הפטריוטים,
הוא דיבר על זה לפני כמה ימים בתוכנית, וכששמעו שהוא מופיע בפטריוטים באיכילוב, עשו מהומות עולם, אז הוא החליט לוותר. אבל זה לא עזר לו. נדבק לו הפטריוטים, ערוץ 14. ואז שהיה המקרה עם אותה חטופה, ליפשיץ, שיצאה מבית חולים ודיברה, והיא דיברה בצורה שלא הייתה מתואמת עם האינטרסים של המדינה, אני לא אכנס לזה כרגע, אז מצאו אותו כשעיר לעזאזל ופיטרו אותו, אבל בעצם פיטרו אותו בגלל שהוא מופיע בערוץ 14, ומה שדווח, זה פרופסורית מאוד בכירה, ינון מגל אמר שזאת עידית מטות, באה לרוני גמזו ואמרה לו, נעיף אותו. רוני גמזו אמר שהוא התראיין לא מזמן, אמר שהוא מצטער שהוא העיף אותו, שזו הייתה טעות. כי רוני גמזו בחור טוב. אבל אתה רואה את העוצמות של הכוח, של ההשתקה, של האליטות, כוחניות שפוגעת לפרנסה של אחד הדוברים הכי מוכשרים שהיו בכלל במדינת ישראל, בוודאי לאיכילוב. הם לא רואים ממטר. את הכוחניות הזאת אני ממש רואה, אני מניח שכולם רואים. אתה בעצם אומר אבל שהקבוצה הזאת, שבעצם ממנה את עצמה בימים אלו, היא לא תהיה לעולם פתוחה לקולות מימין, אלא אם כן יהיה אשכרה שינוי בפרסונות. האנשים עצמם צריכים להשתנות, שזה בעצם גם מה שבסופו של דבר אומרים, בוא נגיד, הפחד הגדול של השמאל מהרפורמה, הוא עיבוד מוקד הכוח בעזרת האנשים עצמם. אתה צודק לגמרי. תראה, כשפרץ המשבר החוקתי, דיברנו על עילת הסבירות, וזה עילת הסבירות. אני למדתי בשנת 89 משפטים. אז מה זה סבירות? זה כאילו משהו שבכלל לא קיים בשום מקום בעולם, בוודאי לא בסקנה מידה, זה רק במקרים סופר סופר קיצוניים מתערבים. זה נתפשר על זה, שטויות. אז באו ואומרים לי, משה, אתה לא מבין? זה המינויים. כן. המאבק הוא על פרסונל, על כוח אדם, על מינויים. ולכן ההיסטריה סביב המפכ"ל, הרמטכ"ל, איך אמר מנדלבליט או אנשים אחרים לרמטכ"ל ולראש, אל תתפטרו. כי אז יביאו אנשים אחרים. אתה מתכוון פרסונלי בכל המוקדי כוח. בכל לא רק בבית משפט העליון. לא רק בבית משפט. בית משפט זה כמובן מוקד מאוד מאוד חשוב, כי הוא בעצם בראש הפירמידה. תראה, אני אגיד לך, הרבה בתקופת הרפורמה הביאו את המקרה של הונגריה ופולין. כן. עכשיו, תראה, מה עשה אורבן בהונגריה? יש גם שם מאבק בין הגמוניות, ויש להם חוקה ישנה, יש לה חוקה קומוניסטית, לא ניכנס לפרטים האלה. כן. והוא היה ליברל בעבר, ונהיה עכשיו ראש המפלגה השמרנית. עכשיו, הוא נלחם נגד הוורק, נגד סורוס, ורצה להשתלט על המדינה. איך הוא עשה את זה? קודם כל, הוא הוריד את גיל הפרישה של השופטים בבית המשפט החוקתי, מינה שופטים אחרים, השתלט על בית המשפט. ואז ברגע שאתה משתלט על בית המשפט, אתה יכול אז להשתלט על כל התקשורת, על החברה האזרחית, על האקדמיה. אתה ממש מתאר את הפחד ממה שהיה אמור לקרות. כן, בדרך כלל אני כמובן נגד זה, אוקיי? אבל זה מה שקרה בהונגריה. בפולין הם חיכו את אותו דבר, אוקיי? אבל בעוצמות פחותות, ולמרות שאמרו לנו שהדמוקרטיה בפולין מתה, קוראים לזה שחיקה דמוקרטית, הסתבר שיש בחירות, והשמרנים הפסידו, ועכשיו יש מפלגות פרו-מערביות, ואותן מפלגות פרו העיפו את השופטים האלה, כלומר, זה לא סוף העולם. יש מדינות שהן יותר שמרניות. הונגריה ופולין הן מדינות יותר שמרניות ביחס למערב אירופה. והם הרגישו שכל הווק הזה מאיים על התפיסות שלהם, התפיסות היותר נוצריות, היותר מאמינות וכו'. בסדר, אוקיי. עכשיו, אני נגד פגיעה בדמוקרטיה, אני חושב שאורבן הלך רחוק מדי ואני מתנגד לזה, אוקיי? פולין זה קצת היה יותר מורכב, אבל לקחו את הסיפור הזה, פשוט קרה בדיוק באותו זמן שהסיפור בישראל קרה. ואז באים ואומרים, הונגריה, פולין, זה מה שיקרה פה. אתה יודע מה? וגם אני חששתי, גם אני, כי אני מאוד דמוקרט, ואני לא רוצה שהדמוקרטיה תשחק. ולאט לאט, ככל שהתקדמתי במחקר שלי עם פרופסור עידו פורן, בספר שאנחנו קוראים Supreme Court in the Age of Political Polarization, זה אמור לצאת בקיימברידג' אוניברסיטי פרס השנה, מה סיימנו את הטיוטה עכשיו, מה שראינו זה שהתגובות בישראל לכוח של בית משפט, יש דוגמאות כאלה גם בארצות הברית, וגם בבריטניה,
וגם בהרבה מאוד מדינות בעולם. כלומר, זה לא מעיד בהכרח על הונגריה פולין. בארצות הברית, אם אתה מסתכל על מה שהדמוקרטים עושים, הם מציעים לעשות דברים הרבה יותר קיצוניים מהרפורמה של לוין ורוטמן. יש מאמר בעיתון הווקס, שזה עיתון של השמאל האמריקאי, How to fix a broken court, איך לתקן בית משפט שבור, ושם הם לא רואים ממטר. להעמיש שופטים, כלומר לעשות court packing, שיהיו יותר שופטים, ואז למנות שופטים דמוקרטיים ולתקן את זה, לקבוע תקופות כהונה, לקחת כוחות מבית המשפט העליון, לטרטר את השופטים ולהריץ אותם בכל מיני ערכאות נמוכות, לקחת להם, לפגוע להם בכיס, בתקציב של בית המשפט, הם לא רואים ממטר, אוקיי? כלומר, אתה רואה שהדברים האלה, זה לא קשור לדיקטטורה, אוקיי? השמאל האמריקאי הוא לא דיקטטורה, זה מאבק על שליטה, על מוסדות, ואם אתה תחזיר אותי לנקודה הראשונה, השאלה הראשונה ששאלת אותי, על אובדן האמון, אז יש אובדן אמון בכל המוסדות. זה בעצם המשבר לאובדן האמון, כי אם המדע אפילו, ה-hard science, עובר תהליך של ווקיזציה, ושמים אורחים שהם ווק בעצמם, והם מצנזרים מאמרים שהם לא פוליטיקלי קורקט, למשל בנושא של הג'נדר, וכל הטרנסג'נדר יש מזה בלגן רציני, בגלל הפחד להיות מתויג כטרנסופוב, לא באמת רצו לחשוף כל מיני תוצאות שמראות שכל מיני טיפולים שנותנים לטרנסג'נדרים הם לא טובים, הם מזיקים לבריאות. מה שמעורר שאלה עם כל הטירוף שקורה בארצות הברית, עם כל הניתוחים, לעתים גם לקטינים, האם זה אחד הפשעים הכי חמורים שרופאים היו מעורבים בהם? זה מה שג'יי קיי רולינג אומרת. לגמרי. אני חושב שהיא צודקת, וזה שעושים לה שיימינג ובולינג, והיא מספיק חזקה, היא לא סופרת אותה. אני גם לא סופר את האנשים האלה, הם כללים אותי, תוקפים אותי, ואני אומר שיקפצו לי. לא, המדע נראה לי די חד משמעי בהקשר הזה, ספציפית לדוגמה שנתת. כן, חד משמעי, אבל איך תגיד להם את זה? הם הרסו את המדע, והם הרסו, תשמע, גם בתקופת הקורונה היה פגיעה באמון במוסדות המחקריים, וכל מיני תיאוריות קונספירציה שצצו. חלק מהביקורת הייתה מוצדקת, חלק לא, אבל אתה בהחלט רואה אובדן אמון במוסדות. בבית משפט עליון, אחד המוסדות הגדולים. תראה, תסתכל על האקדמיה. אני, נשבר לי מהאקדמיה. עכשיו אני מפרסם את המאמר האקדמיה האחרון שלי בעברית, ואני החלטתי לא לפרסם יותר בכתבי עת בישראל. אתה יודע למה? כי פנו אליי פעם מכתב עת של משפטים באוניברסיטה העברית, ביקשו שאני אכתוב מאמר, הצעתי לכתוב עם השותף שלי, אנחנו כותבים בכל העולם, אנחנו כאילו אנחנו מאוד מצוטטים. ואז הם חוזרים אליי ואומרים, לא, תשמע, בעצם עלינו למעלה ואמרו לנו שעדיף שלא תפרסמו, מישהו אחר יפרסם. כאילו, מה? כאילו, אתם פניתם אליי, כאילו, מי אתם בכלל? אז הבנתי מה קורה פה. פוליטיזציה של כתבי העת בישראל. כתב העת משפטים נפל. אני לא הולך לשתף פעולה עם ההשחתה הזאת של האקדמיה יותר. האקדמיה המשפטית בישראל היא מושחתת. יש כמה צדיקים בסדום, יש כמה, אבל הם מעטים. זה פשוט חבל לבזבז את הזמן. תראה, גם אין משמעות לאקדמיה בעתיד. תראה, הקצב שה-AI מתקדם, בעוד כ10 שנים יהיה לנו AGI, שזה Artificial General Intelligence, שזה להבדיל אתה יודע, AI בשחמט, זה אומר AI עם כאילו הבנה כללית בכל התחומים. זה כאילו מוח סופר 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 אנושי. זה, אתה יודע, זה אחרית הימים. זה היכולת... עכשיו, אתה אומר, מה המשמעות של אקדמיה בעידן הזה? מה המשמעות של אקדמיה? מה, כל הבנאים האלה שמפרסמים מאמרים ברמת הפינצטה, אוקיי? אתה מריץ את הדברים האלה ב-AI, אתה תקבל עוד כמה שנים, דברים ב10 דרגות מעבר למה שחוקר נורמלי יכתוב. חד משמעית. אז לא תהיה אקדמיה, ואז זה יפתור את הבעיה של איך לגוון את האקדמיה, כי האמת היא שאין לי דרך לפתור את הבעיה הזאת. הם פשוט השתלטו על האקדמיה לגמרי, וכל ניסיון לשנות את זה, זה זעקות עד השמיים, והשחתה מוחלטת. זה ממש לא מפתיע, ועניין האקדמיה נראה לי גם לא הכי... לא המקום הראשון שדרכו נקרוס, בוא נגיד ככה, בית המשפט העליון והשב"כ והכנסת. כן, אבל הם מייצרים את ה-knowledge ואת הידע, תשמע, צריך ידע, תראה, אני הייתי צריך ידע סוציולוגי על המשבר החוקתי, כדי להבין מה המאבקים פה, וכמעט ולא היה ידע כזה, כי הם חוקרים את מה שבא להם לחקור. אז הם מתעסקים בכל מיני, אני יודע, נשים, ערביות, לסביות, טרנסג'נדר, כל מיני, אתה יודע, קבוצות פרינג'
במקום לדבר על הדבר שצועק פה. מה משלמים לכם כסף? חבורת בטלנים, תתחילו לעשות את העבודה שלכם. הפוליטיקה תמתמה להם את השכל, הם עוסקים רק בדברים של שמאל רדיקלי. שוב, בכל מקום יש כמה צדיקים, אני לא אומר שכולם כאלה. אבל זה מזעזע, פשוט אין ידע בסיסי באחד המשברים החברתיים העמוקים ביותר בתולדות מדינת ישראל. אין. מטורף ומעניין בטירוף. אני אשמח להתקדם לנושא אחר שאולי כשאמרת את מה שאמרת אולי ראית את זה מגיע, אבל אתה דיברת בעצם על הגדולה של מנהיגים כמו משה ועל היכולת להשאיר משהו למנהיג שבא אחריך. נכון. איך זה מתחבר עם המנהיג שלנו, עם בנימין נתניהו בעיניך? אוקיי, אז אני אגיד את זה בצורה הכי ישירה. תראה, אחד הדברים היפים שעשה ג'ורג' וושינגטון, כשהוא נבחר להיות נשיא ארצות הברית, הוא כן 2 קדנציות, והוא החליט מיוזמתו, זה לא היה נדרש אז על פי החוקה, לפרוש. ואני חושב שזה נכון. אני חושב שזה בריא לדמוקרטיה שתהיה תחלופה. עכשיו, כשאתה שואל אותי לגבי נתניהו, אני אסרטט לך את התמונה כמו שאני רואה אותה. תראה, נתניהו בן אדם סופר מוכשר. ברמות שאני לא רואה הרבה אנשים בליגה שלו בעולם, אוקיי? אם הוא היה רוצה להיות נשיא ארצות הברית מטעם הרפובליקנים, הוא היה נבחר. יש לו את כל הכלים, הוא מדהים, באמת, מבחינת יכולות. מסכים, דרך אגב. לא, כן, אני אומר, בתור מי שמעולם לא הצביע עבור. עכשיו, הימין בחרדה, מה יהיה ביום שאחרי נתניהו? כולם אומרים, נתניהו זה חלילן מהמלין, הוא מחשב, לא, הוא משרת את האינטרסים של הקבוצות, זה ההפך. אני לא מדבר על נתניהו, אני מדבר על האנשים שרוצים שנתניהו יהיה ראש ממשלה, אוקיי? מייחסים להם חוסר רציונליות. לא, הם מאוד רציונליים. הוא תותח, הם רוצים אותו כי הוא תותח, אוקיי? עכשיו, יש לנו גם את 7 באוקטובר, שזה אסון בקנה מידה, שזה גם, יש לו אחריות על זה, אוקיי? זה נכון שהאחריות הישירה ברמה המקצועית היה של הרמטכ"ל, היה צריך להעיר אותו, אוקיי? זה הפדיחה הגדולה ולא מסור לו את המודיעין הרלוונטי, אבל יש לו אחריות כוללת כמי שהיה ראש ממשלה, וגם כל הנושא הזה של חמאס, להחזיק אותו, יש לו אחריות על זה. אני חושב שהדבר הכי נכון זה שראש הממשלה ינהל את המלחמה עד הסוף ויוביל לניצחון המוחלט, ואני חושב שאנחנו בדרך לשם. גם אני בהתחלה קצת גיחכתי מהניצחון המוחלט, איך אתה מגדיר, אבל כן, אפשר להגיע לניצחון מוחלט. לדעתי אנחנו בדרך ואנחנו נצליח גם את איראן, יהיה פה שינויים דרמטיים. זה יוביל גם להסכמי שלום עם סעודיה, אולי עם עוד מדינות. זה, אתה יודע, ואז יהיה הזמן לפרוש. אתה חושב שהוא יעשה את זה? אז תשמע, זאת שאלה פוליטית, אני מעולם לא נפגשתי עם נתניהו, אני לא יודע, אני יודע שנתניהו לא אוהב לומר מראש שהוא יפרוש, כי ברגע שאתה מודיע שאתה פורש, אתה כבר הופך להיות ברווז צולע. ונתניהו ממש לא אוהב להיות ברווז צולע, אוקיי? אז אני לא יודע אם הוא חושב לפרוש והוא לא אומר את זה, זה צריך לשאול אותו, אוקיי? יותר אני מתכוון על הבחינת האופי שאתה עושה לו. תראה, אני הרבה פעמים גם מנסה להיכנס לנעליים שלו. תראה, נתניהו הוא בן אדם עם ראייה היסטורית. אבא שלו הוא היסטוריון, הוא בן אדם איש ספר, מבין את המשמעויות ההיסטוריות. אני חושב שכבן אדם עם ראייה היסטורית, אחרי הפדיחה האיומה של 7 באוקטובר, אבל אחרי ניצחון מוחלט במלחמה והסכמי שלום, זה הזמן לפרוש. כלומר, כך, אם אני הייתי אדם עם ראייה היסטורית, זה מה שאני הייתי עושה. עכשיו תשמע, אני כן רוצה להתחבר לחרדה הזאת בימין, במה יהיה ביום אחרי נתניהו. זאת חרדה אמיתית. אין להם מישהו בליגה שלו. ממש אין. אין. גם בשמאל אין. אין. אנחנו בעידן של היעדר מנהיגים. זאת בעיה גדולה. עכשיו... גם אני אשמח שהיית מאפיין מה זה אומר בליגה שלו. זה יכולת דיבור, יכולת הנהגה? תראה, קודם כל, רמת אינטלקט מאוד גבוהה, אוקיי? יכולת התבטאות פנומנלית, יכולת שליטה מעולה באנגלית, אוקיי? הימין מאוד מוטרד לגבי היום שאחרי. עכשיו, תראה, כשאתה מסתכל על המנהיגים של הימין, הם לרוב היו מאוד קריזמטיים. זה בגין, זה נתניהו, זה אריק שרון, שהוא לקראת הסוף כבר לא ממש הימין, והייתה תקופה מסוימת שיצחק שמיר היה ראש ממשלה, שהוא מאוד לא קריזמטי,
אבל היה מין תקופת מעבר כזה. יכול להיות שזה מה שיקרה פה. יכול להיות שיהיה פה מנהיג של הליכוד. סער כזה. סער הוא לא מאוד אהוב בימין. הם אפילו יכולים ללכת על מישהו כמו ישראל כץ. אני יודע שאתה ככה מרים גבה. הוא נתפס כליכודניקי שאף פעם לא עזב את הליכוד. נתפס כמישהו שמסתדר עם נתניהו. תשמע, זה כרגע העצה. עכשיו, ניר ברקת לא נראה לי הכי מתחבר, יוסי כהן כבר לא ממש במשחק. בעיה רצינית. כן. תסתכל גם בשמאל. איזה בושה וחרפה. אין מנהיגות. אין מנהיגות. אנחנו בעידן של היעדר מנהיגות. אז כרגע יכול להיות שיהיה מנהיג ביניים, יכול להיות שיצוץ מנהיג חדש, אני לא יודע, זאת שאלה. ולכן הליכוד לא רוצה כל כך שנתניהו ילך. הם מודעים ל7 באוקטובר, והם מודעים לכך שאולי באמת הגיע הזמן. אבל אומרים, מי לעזאזל יכול לשרת את האינטרסים שלנו? אז אתה אומר שהחלילן מהמלין שמשלהב את ההמון, נתת את זה קודם כדוגמה למשהו שאומרים, זה לא המקרה. זאת אומרת, אנשים יותר חוששים מפשוט אין בן אדם אחר. לגמרי. תחשוב לרגע אם היית בנעליים שלהם, ואתה נורא, אתה לא רוצה מדינה פלסטינאית, או אתה רוצה לשמור על הזהות היהודית. מי יעשה לי את זה בצורה הכי אפקטיבית? מי יוכל לעמוד מול לחץ בינלאומי מסיבי? מי הוא מספיק חזק, מספיק פוליטיקאי, גם, אתה יודע, פוליטיקאים לא, זה לא דבר נעים, אוקיי? זה לעשות גם תרגילים, וגם לפעמים לעקור, וזה חלק מלהיות פוליטיקאי, אוקיי? אבל אתה אומר... לנתניהו יש את כל החבילה הזאת. אני מנסה להיכנס לנעליהם, כמו שאתה אומר, ומה שלא ברור לי רק, זה אי אובדן האמון, בעקבות אירועי השנתיים, 3 האחרונות. תראה, דרך אגב, אני לא מצליח למקם אותך בדיוק איפה אתה שם, מבחינת ליכוד אפילו, לא ביבי. תראה, אני מנסה להיות ענייני, אוקיי? אני ליברל ואני ציוני ואני דמוקרט, אוקיי? עכשיו, בתוך ההנחות היסוד האלה, הרבה מפלגות יכולות להיות מתאימות, אוקיי? כשאני מסתכל, א', על עניין הרפורמה, אני חושב שיש הרבה צדק בטענות של הימין. גם אם התנגדתי לרפורמה, היום אני חושב שאני יכול להסכים איתם הרבה יותר מאשר עם היוריסטוקרטים באקדמיה. וגם מאז 7 באוקטובר, תבין, 7 באוקטובר זה דבר דרמטי. ברגע שאתה רואה שהמוטיבציות של הבני דודים שלנו בעזה, היא לשחוט אותנו, לתלוש את הכבד מהגוף שלנו, לערוף לנו ראשים ולעשות דברים שהם איומים ונוראים, זה הדחף הפנימי שלהם. אז אתה אומר, תשמע, אני צריך לחשוב מחשב, אני הייתי בעד מדינה פלסטינאית, בעד היפרדות, הייתי בעד הסכמי קמפ דיוויד של... הכל. כן, הרבה בשמאל ככה כרגע. ואני חושב שרוב האנשים השפויים בשמאל מבינים שזה כבר לא המצב. עכשיו, למה הם לא עוברים לימין? כי זה עניין זהותי. אז למי הם עוברים? לליברמן. כן, וואו. כי ליברמן הוא כאילו מצב את עצמו כמישהו שהוא נגד ביבי, אז הוא ימני, אז אני עכשיו בקבוצה הסוציולוגית של השמאל, החוסלים, אבל אני עכשיו עובר לליברמן, אוקיי? לעשות או עידן רול כזה, אוקיי? שעוזב את יאיר לפיד, כי הוא יותר ניצי, אבל אני לא רואה אותו מצטרף לימין, אוקיי? זה עניין סוציולוגי. או עינת וילף, שהיא בן אדם מאוד מרשים ומאוד חכם, היא הקים עכשיו מפלגה, אוקיי? אז אתה רואה את האנשים האלה, זה הקולות של מה שנקרא המתפכחים. עכשיו, אני רוצה לומר משהו על המתפכחים. תראה, הרבה צוחקים על המתפכח, לאיתו, ינון מגל מציג אותי בפטריוטים כך. כן, אני התפכחתי. מה כל כך רע בזה? להפך, אתה צריך אומץ לבוא ולומר, טעיתי. תגיד, בן אדם שאחרי 7 באוקטובר לא אומר טעיתי לגבי המוטיבציה, אז הוא אידיוט גמור. מי לא, אוקיי? ולגבי הרפורמה, כן, אני דמוקרט, ואני חושב שהימין במידה רבה צודק, נכון. ואני גם בן אדם שמתנגד לתיוג של קבוצות שלמות כביביסטים, נחותים, בבונים. אני קצת מודה, אני קצת הייתי מתנסה. אני גדלתי בשכונת מצוקה בחיפה, באזור שוק תלפיות, וכשבאו בכיתה ה', באו מחב"ד,
ורצו לשלוח אותי לפנימייה של חב"ד. וההורים שלי לא הסכימו, ואני גם לא רציתי, וההורים שלי שלחו אותי לאליטות, אתה יודע, אל הכרמל, ל-8200, לפקולטה למשפטים, להרווארד, דיקן, נשיא, הכל. כשאתה במסע הזה, אל האליטות, אתה קצת מתנסה מעל המקום שבו, ממנו הגעת. ואני עשיתי שינוי דיסקט בעניין הזה. דווקא מכיוון שאני מאמין בתבונת ההמונים, אני הרבה פעמים מסתכל על אנשים שהתנסיתי מעליהם, ואני אומר, וואי, הם חכמים. יש להם את האינסטינקטים הבריאים שהווק עוד לא סרס, אוקיי? אז במובן הזה היום אני הרבה יותר מתחבר להמונים, ואני מאוד נגד ההתנסות הזאת והתיוג של הבבונים, אבל יש אנשים שזה קשה להם. אז אני חושב שאנחנו, הקבוצה הזאת של המתפכחים צריכה בית פוליטי. זה עינת וילף באה לתת כביכול. עינת, או אני יודע, עידן רול, או אנשים כאלה שבזהות שלהם, אתה נראה, הם נראים כאילו הכי החוסלים, נכון? הוא גיי אשכנזי, והיא גם ממוצא אשכנזי, גם בעירה, אז כאילו, זה הקבוצה ההיא. עינת וילף היא מאוד ניצית בעניין הביטחוני, מאוד, אבל היא לא תהיה בליכוד. זה עניין סוציולוגי, אתה מבין? זה לא עניין של כוח שלי לא יכולה שם לממש רעיונות? אני לא חושב. זה כאילו, אתה לא מרגיש שאתה שם. עכשיו, תשמע, אני ממוצא מזרחי, אז יותר קל לי, אוקיי? כי הם, הרבה מזרחים מסתכלים אליי, אומרים, הנה, פרופסור למשפטים, הוא סימפתטי אלינו, אז הם אוהבים את זה, אוקיי? כאילו, מישהו רהוט יכול להגיד את מה שהם מרגישים, אוקיי? לעידן רול זה יותר קשה, או לעינת וילף, אני חושב, אבל תשמע, יש מקום, גם בקבוצה הסוציאליסטית של החוסלים, לבני ברית, שאפשר לייצר איתם שיח, ומסכימים בהרבה מאוד באידיאולוגיה, על העניין הסוציולוגי אפשר להתגבר, כל עוד זה לא בא משנאה. מעניין בטירוף, שוב פעם יש משהו שנגענו בו, שאני אשמח שנגיע אליו ככה. שוב, בהחלט. רציתי לא נשכח אותו, וזה העניין של היכולת לקיים מדינה יהודית, דמוקרטית, ופה במזרח התיכון. חלק מההתפכחות מקונספציה מסוימת אחרי השביעי לעשירי, הרבה ממנה גם אני מזהה כהיכולת להימצאות במרחב המסוכן הזה, זה א', אבל גם יש את הפחד שאולי הוא לא קשור להתפכחות, שזה הפחד מפשוט דת, מדינת הלכה וכל הדברים האלה, ואתה אמרת באופן אחד שאין סכנה כזאת בעיניך. אני ממש לא חושב שיש סכנה כזאת. אני חושב שאם אתה מסתכל על יחסי דת ומדינה והסטטוס קוו, הוא נשחק כל הזמן לרעת הדתיים. אני זוכר שאני הייתי ילד, לא היו בכלל בתי קולנוע בשבת, אוקיי? היום, לך תמצא מסעדה כשרה בתל אביב, זה כאילו המצב הוא הפוך, אז אני לא נכנע לאיומים האלה. אבל תשמע, אתה כן עוררת את השאלה לגבי הקיום שלנו במרחב הזה, היא שאלה מאוד חשובה. כי תראה, אנחנו מדינה עם מותניים מאוד צרות גיאוגרפית. עכשיו, אני לא יודע מה יהיה עם ירדן, עד כמה זמן המדינה הזאת תחזיק מעמד, כי אנחנו רואים שסוריה נפלה, והכל הופך להיות שבטי, וכל ההסכמי סייקס פיקו וסן רמו, הכל קורס. אתה יודע, אברהם אבינו, בברית בין הבתרים, בעצם אלוהים הבטיח לו את ארץ ישראל הגדולה, בין נהר הפרת ועד נהר מצרים, שזה כנראה נחל אל הריש, או שולי הדלטה של הנילוס. לא ברור עדיין מה מתקיים. עכשיו, זה היה בתוך חלום אימה של אברהם. נפלה עליו תרדמה ואימה גדולה, ואני לא חושב שאנחנו כמובן צריכים לשלוט באזור הזה. אבל אני כן חושב, אנחנו כן רואים לזה ביטוי, שישראל צריכה לייצר אזורי השפעה בטריטוריות הללו, כדי לצמצם את השוליים הגיאוגרפיים הצרים שלה. עכשיו, במובן הזה, זה שאפשרנו למצרים להיכנס לסיני, זה טעות גדולה. מצרים, מדינה שמאוד מתעצמת ברמה, שאתה שואל את עצמך למה הם צריכים כל כך הרבה נשק, ברמה מטורפת, אוקיי? סוריה קרסה והתפוררה, אוקיי? עכשיו יש שם מאבק הגמוניה גדול בין ישראל לבין סוריה על אזורי השפעה. זה חלק מהמשחק. זה חלק מהמשחק. כל זה אני מבין, אבל אלה דוגמאות למדינות מוסלמיות.
אנחנו מדינה יהודית אחת פה באזור. אז תראה, אני אגיד לך משהו שאולי טיפה חתרני, אם יורשה לי, לא משהו שאני מבושל איתו לגמרי. תראה, אני חושב שאנחנו צריכים לייצר הגמוניה יהודית, ציונית, דמוקרטית, ברורה. וזה אומר לחבק אנשים כמו יוסף חדד, שהוא מבחינתי הפרוטוטייפ של ערבי נוצרי, שמרגיש שותפות גורל ב100% הרבה יותר עם הרבה אנשים מהשמאל, עם עם ישראל, אוקיי? דרך אגב, אתה יודע שהמטען הגנטי של הפלסטינאים הוא הכי קרוב ליהודים? כי היו יהודים שהתאסלמו ביישובים ליד חברון, בוא נאמר את זה כך, זה נשמע כמו חזון אחרית הימים, נכון? למה? להפך. אני אומר, נשמע כמו חזון לשלום. ככל שאנחנו נהיה יותר חזקים, עם עוצמה גם צבאית, שלא מתעסקים איתנו, ראיתם מה עשיתם לנו ב7 באוקטובר, מה אתם מקבלים עכשיו, עזה חריבה לגמרי, אוקיי? וגם בדרום לבנון. שיתיישרו לפי הקו שלנו, שיהיו בני ברית שלנו, כן. ואני חושב שזה ישתלם להם, כי היהודים הם עם חכם, אנחנו יכולים להיות אור לגויים, וכן לייצר מרחבי השפעה של הגמוניה ישראלית באזור של המרחב התיכון, בין הנהר לבין נהר מצרים. כן, אתה אומר משהו שהוא בעיניי, בהרבה מובנים, הוא די קונספציה שנשברת, שזה עניין הטכנולוגית חזקה ודברים כאלה, שפה, יש לי מאבק זהותי בהקשר של הדיון הזה, כי שאל אותי פה שני דברים. אחד, שאל אותי מאיר רטינגר, הנכד של הרב כהנא, היה פה, והוא אמר לי, אני לא מצליח להבין את החילונים, השואה זה לא הסבר מספיק טוב, למה אתה פה אם אתה לא מאמין באלוהים? ומשהו בי מאז נשבר כי אין לי תשובה, פשוט אין לי תשובה. ושמחה רוטמן אמר לי פה שאין חילונים במדינת ישראל. אין דבר כזה, לא היה חילונים ואין חילונים פה. ואני באיזשהו מקום מקבל את האמירה הזאת, זה יותר מסתדר לי מהרבה אמירות אחרות. יאיר לפיד שהיה פה ואמר לי דברים של להיות פה טכנולוגיים וחזקים, וזה לא יסתדר לי לגמרי עד הסוף. כן, אז אתה שואל מה העמדה שלי בשאלה. כן. שאלה קשה. תראה, אני לא הייתי אומר אין יהודים חילונים, זה כאילו אמירה קשה מדי. שמחה תמיד נוטה להשתמש במילים קשות, ואז אחרי זה ישר זה רץ ברשתות, ותראו מה שמחה רוטמן אמר. הוא בדרך כלל הוא בחור חכם, ואני מספט אותו מאוד את שמחה. עוד שהיו לי מחלוקות איתו, אבל הוא דיסנט, אוקיי? בעיניי. תראה, הבן שלי אמר לי יום אחד, אבא, אתה יודע שבגללך אני אתאיסט? אמרתי לו, למה? אמר לי, כן, בגיל 3 אמרת לי שאתה לא מאמין באלוהים, אז מאז אני אתאיסט. אני חושב שקצת השתניתי. תראה, אני לא בן אדם דתי, אבל היה לי שיחה ככה מעניינת, עם הבן שלי הוא נורא גאון כזה, תמיד הוא כל הזמן מתווכח איתי על כל דבר, הוא טכנולוגי ב-8200 כזה. אז אמרתי לו, תגיד לי, מה היה, כאילו, האם אפשר להוכיח שיש או אין אלוהים? זאת אומרת, אני לא יכול לשלול את זה שקיים אלוהים, כי אתה יודע, לפני המפץ הגדול הייתה קרינה כזאת, אור מסביב לכדור, וזה משהו שהיה לפני הכדור. עכשיו, לך תדע מה זה אור הזה, אוקיי? אין לנו דרך לדעת. יש לי מחשבות בעניין הזה. אני לאט לאט כן חושב שיש אלוהים. ואנחנו קוראים פה יותר מדי דברים, שאני מתקשה להסביר אותם בצורה רגילה. אילו דברים? תשמע, אנחנו בתקופה מאוד לא פשוטה, אוקיי? אתה יודע, עברנו את הקורונה, אחרי זה את המשבר החוקתי, אחרי זה את 7 באוקטובר. אנחנו פה בסוג של סחרור אחד גדול. תשמע, אני לא יכול, אי אפשר להסביר את זה בצורה רציונלית, אוקיי? אני מרגיש שיש פה משהו מעבר. איך הוא נראה, מה הוא רוצה, מה המטרות שלו. תראה, בוא אני אתן לך תזה קצת, כאילו, מוזרה, אוקיי? זה לא מוקלט, נכון? אף אחד לא רואה את זה, אי אפשר לצטט אותי. ברור שכן. תראה, הגל דיבר על קץ ההיסטוריה. הוא דיבר על דיאלקטיקה בין רעיונות, עד שאתה מגיע לרעיון האולטימטיבי.
וכאשר פרנסיס פוקויאמה פרסם את הספר הידוע שלו, The End of History, לאחר קריסת הגוש הקומוניסטי, ואז נפלו מגדלי התאומים, ואמרו לו, תשמע, מה אמרת, End of History? איזה end? תראה איזה מאבק עכשיו יש פה, תראה את הטרוריסטים. אז הוא אמר, לא הבנתם אותי. אני התכוונתי, The End of History, לא במובן של סוף ההיסטוריה, אלא מטרת ההיסטוריה. כי end זה גם מטרה. וזה נכון, לזה מתכוון הגל, אוקיי? ואני חושב שאנחנו ברגע של מגדל בבל. תחשוב על ה-AI, מה זה עושה? זה בקצב אש, כאילו, זה across the corner, אוקיי? היה לנו אישות עם יכולות שכליות שמתחרות באלוהים. מגדל בבל הזה. כן. הרצון לעשות משהו מעל אלוהים. מעל אלוהים. ביחד עם האידיאל של ה-woke, של לייצר liberation ו-new man, אדם חדש, דרך כל מיני שיטות של נאג'ים, דרך אגב, זה... משהו מעניין שזה בעצם, התוצאה של זה היא חוסר יכולת לדבר אחד עם השני במגדל בבל, והנה דיברנו על מקרה שאי אפשר להסכים מה זה גבר, מה זה אישה, כן. מה זה ימין, מה זה... זה הפוסט-מודרניזם שבלבל לנו את הדבר הכי בסיסי של מה זה אמת. יש אמת. יש אמת. אנשים צריכים להבין את זה. הפוסט-מודרניזם, ביחד עם ה-woke, ביחד עם כל הכלכלה ההתנהגותית שעושה לנו נאג'ים, כי היא מניחה שאנחנו לא אנשים רציונליים. אני רוצה להגיד לך משהו מאוד חשוב בעניין הזה. זה היום ונורא. הכלכלה ההתנהגותית זה סכנה לאנושות. כי מה בעבר הכלכלה הניחה שאנשים הם רציונליים. ואז באו קיינמן ואחרים והראו שאנשים יש להם כשלים, ואז אומרים, אוקיי, יש לאנשים כשלים, some of the time. ואז אתה מגלה שה-some of the time הופך ל-most of the time, ואז כדי לתקן את זה בהרווארד, המקום שבו הייתי שנתיים, וגם בייל, פיתחו את הכלכלה ההתנהגותית ואת הרעיון של nudges. מה זה nudges? נאג'ים זה דחיפות קלות, שאתה מכוון בן אדם לתוצאה הנכונה. למשל... אתה מדבר על שוויון בתוצאה, מה שנגעת מקודם. לא בהכרח, כל מיני דברים. למשל, אם אתה רוצה להשיג דירקטוריון של חברה שינהג ביושר, ואתה שם דובי לבן בחדר דירקטוריון, זה מזכיר לאנשים את הילדות שלהם, ואת התמימות, והם יהיו יותר ישרים. ואנחנו... דן אריאלי הרי כתב את זה, לא רציונלי ולא במקרה. ראית גם כל הכלכלה ההתנהגותית היא גם לא קונסיסטנטית כעניין של מדע, ומה שעשה דן אריאלי זה דברים חמורים ביותר של זיוף מחקרים וכיוצא בזה. זה דבר נורא מסוכן, כי עושים עלינו מניפולציות, כי מניחים כברירת מחדל שההמונים הם לא רציונליים, ויש אנשים שיש להם את הכוח והם אלה שעושים את הנאג'ים האלה. עכשיו, כשאני מסתכל על הנאג'ים, ועליית ה-woke, ביחד עם כל הטרנס-יומניזם וה-artificial intelligence וה-AI, תשמע, זה דבר גדול. זה מאיים על הקיום האנושי, על האנושות. Okay. שמעתי את אילון מאסק מתראיין ומדבר על שיחה שהייתה לו עם סרגי ברין, המייסד של גוגל. הוא בא ואמר לו, תשמע, ה-AI זה מסוכן. אוקיי? אילון מאסק מהבולטים ביותר בהתנגדות ל-AI. כן. ואז סרגי ברין ענה לו, לא, אנחנו הולכים לפתח את זה, וזה נורא חשוב. אז הוא אומר לו, לא, יש בעיות אתיות. אז הוא אומר לו, אתה עושה מה שקוראים לזה ספסיזם, ספיסי, ממין, אתה מראה על עליונות של המין האנושי על פני המין, זה לא בדיוק מין, הרובוטי. מה? אתה קולט? זה שפה ווקית. זה כמו להגיד רייסיזם, סקסיזם, עליונות של... סליחה, ברור שאני בעד בני אדם. זה כמו הדיון על משבר האקלים, שאנשים שמים את כדור הארץ מעל בני אדם. אז לכן, כשאלו את אילון מאסק בראיון אחר, מה שני המקצועות שאתה ממליץ לילדים ללמוד בבית ספר? אתה יודע מה הוא אמר? פיזיקה והיסטוריה. אנחנו ברגעים שהדברים האלה מתחברים ביחד. ולכן אני אומר, אנחנו נמצאים בתקופה קריטית, לא רק במדינת ישראל, בכלל בהיסטוריה האנושית. משמעויות של ה-AI הן מטורפות, וזה cross the corner, זה עניין של שנים. וואו, איזה מרתק. כל מקצוע שהיום
אפשר להעביר דרך זום, הוא מיותר. מה, אתה יכול להסביר את המונח כלכלה התנהגותית? כלכלה התנהגותית, כן. תראה, כלכלה בכלל מניחה שהשחקנים הם רציונליים, שבני אדם הם רציונליים, והם מקבלים החלטות בצורה מושכלת, ובאמת מה שאנחנו רואים זה הרבה פעמים שהמחיר נקבע כחיתוך של ביקוש והיצע. אבל עם הזמן הסתבר שאנשים הם לא רציונליים. הם מקבלים החלטות לא על ידי בחינה מאוד רציונלית ומדוקדקת של יתרונות וחסרונות של מוצרים ושירותים. אלא רגשית יותר. כן. עכשיו, קיינמן, אותו חתן פרס נובל, שבא מהתחום של, הוא פסיכולוג, אוקיי? הוא בא מהפסיכולוגיה וחיבר את זה לכלכלה. איך בעצם לחשוב מהר, לחשוב לאט. כן, כן, גם על שתי הסכמות במוח שחשיבה מהירה, כן. והוא ואחרים פיתחו את התחום שנקרא כלכלה התנהגותית. שילוב של תובנות מתחום הפסיכולוגיה לתחום הכלכלה. ועושים בזה הרבה פעמים שימוש, והנחת המוצא היא שאנשים אינם רציונליים, ובאמצעות מניפולציות שנקראות נאג'ים, אפשר לתקן את זה, אוקיי? וזה מה שמטריד אותי. הבנתי. אני לא אוהב את ההנחת מוצא הזאת. אני גיליתי שאתה פותח חריג, נכון, אנשים לפעמים לא רציונליים, מה לעשות, אוקיי? אבל אתה יודע, מחקרים מראים שאנשים לעתים הרבה יותר רציונליים מהמומחים, והמומחים מוטים הרבה יותר. היה מחקר מאוד מעניין באוניברסיטת יל, של פרופסור דן כהן, שבו הוא לקח שאלות מתמטיות, קצת מורכבות, לא יותר מדי, ועשה להם פריימינג כשאלות פוליטיות. אחת שקשורה לגן קונטרול, שליטה על נשק, והשנייה לאקלים, שנושאים נורא טעונים פוליטית בארצות הברית. וזה היה מדהים התוצאות. דווקא התלמידים היותר טובים במתמטיקה, נכשלו בפתרון השאלה, ברגע שהייתה ממותגת או ממוסגרת, כשאלה פוליטית שהתוצאה המתמטית הייתה מנוגדת לאידיאולוגיה. עכשיו, מה שקרה זה שבאו לאנשים ואומרים, אבל טעיתם? לא, לא טעינו, ואז באותות ובמופתים ניסו להסביר למה הם לא טעו. כי האידיאולוגיה הפכה להיות חלק מהזהות שלהם, וזה יצר להם דיסוננס. בקיצור, אתה מגלה שברגע שהפוליטיקה נכנסת לאקדמיה, האנשים החכמים ביותר הופכים להיות המטומטמים ביותר. עמותים ביותר. כי את כל האנרגיות הקוגניטיביות שהם חכמים, כי יש להם יכולות אינטלקטואליות, הם משקיעים בלהוכיח למה הפוליטיקה לא השחיתה להם את החשיבה. אני רואה את זה אחד לאחד באקדמיה, אנשים שאני מאוד הערכתי אותם, אני רואה שהם תת רמה אקדמית, הכל נראה כמו פמפלט פוליטי, אין שום עניין אינטלקטואלי, זה פשוט מוכיח את זה אחד לאחד. אז אתה יודע, אנחנו דיברנו, שאלת אותי על האם יש אלוהים, ואני ככה לקחתי אותך במסע מסביב לעולם. אז אני לא יודע, אבל יש לי תחושה שיש, ואם הוא קיים, הוא מאוד מוטרד ממה שקורה היום בכדור הארץ. הוא רואה את מגדל בבל. השאלה שלי הייתה יותר, גם אם הוא קיים וגם אם לא, האם אפשר להתקיים פה בלי אמונה באלוהים? שאלה גדולה. כן, ואנחנו די... להתקיים מאיזו בחינה? מבחינת מדינה יהודית. האם יכולה להיות מדינה יהודית אם אנשים לא מאמינים באלוהים? כן. זה קשה מאוד. כי היהדות היא בסוף דת. דרך אגב, ביום שאפשר יהיה להבחין, אתה יודע, להיות יהודי, אבל להיות חלק מההגמוניה העברית הזאת, אתה יודע, מהפרט ועד הנילוס או נהר מצרים, אז אולי יהיה הבדל בין דת לבין להיות עברי, או להיות ישראלי, או you name it, אוקיי? יש אנשים שיש להם חשיבה בכיוון הזה, שחושבים במונחים האלה, שמפרידים בין דת לבין לאום. אני חושב שמזל, שיש פה אנשים דתיים, ואתה רואה במלחמה את ההקרבה של החבר'ה, הכיפות הסרוגות, זה פשוט לא יאומן, הם כאילו, כמות אדם שהם נותנים למען עם ישראל, זה וואו. שוב, בלי לפגוע בשום קבוצה אחרת, אבל רואים שהנתונים הם מאוד מאוד בולטים. גם אנשים דתיים ומסורתיים הם נגד ווק. ואני תופס את הווק כסכנה אמיתית למערב. גם החילונים, החוסלים,
רובם לא ווק. משרתים בצבא, אנחנו חיים באזור מאוד מסוכן. ווק זה פריבילגיה של אמריקאים שועממים, של דור הסנופלקס. אתה תראה את זה בכל מיני יישובים, אני גר בטבעון, זה יישוב נורא כזה, ווקי. אבל זה לא תפס בארץ, ואני לא חושב שזה יתפוס, אבל הווק תמיד יודע שהוא לא מצליח לשכנע את ההמונים, אז הוא הולך על מוסדות, הוא הולך על הוליווד, על דיסני, על האקדמיה, על בתי משפט, על תקשורת, הוא תמיד נכשל בקלפים. בארצות הברית הבחירות האחרונות זה, אתה יודע, משאל עם על הווק, ביג טיים נו. טוב, הגענו לקצה, ממש ממש תודה. תודה רבה, תודה. היה ממש ממש מעניין. וכן. מקווה שלא הכנסתי אנשים קצת לסרטים עם סוף העולם. דיסטופים, כן, בסדר, אנשים עשו את זה יותר באופן דרמטי פה. תשמע, כשאנשים מבינים שהאיום הוא יותר גדול בחוץ, ה-AI, אז המלחמות שלנו מתגמדות. זה גם נאג'. תודה לך.